ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. רבות מחשבות בלב איש, בעצת השם היא תקום. רבים מבני האדם מתכננים תוכניות, חושבים מחשבות, יוזמים מהלכים, רק דבר אחד שוכחים, עצת השם היא תקום. אדם יכול לתכנן, לארגן, אבל כדי שזה יצא לפועל צריך שזה יהיה בעצת השם. איך שואלים את עצת השם? מי שלומד תורה ומצוותיה ומקיים, הרי שהוא הולך בעצת השם והקדוש ברוך הוא מסייעו בכל דרכיו. הרבה ניסו לעשות נגד והצליחו, אבל הם לא שינו כי הוא זה בתוכנית האלוקית ובתכלית שכיוון אליה הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא אומר אסור, הוא לא מונע מן האדם לעשות את האסור, משום שיש בחירה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. יש בחירה, והקדוש ברוך הוא אומר לאדם תבחר בחיים. בין שתי אפשרויות, מוות וחיים, תבחר בחיים. מה זה טוב ומה זה רע? כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אז הקדוש ברוך הוא נותן את האפשרות ביד האדם, ויש אנשים שבוחרים ברע והם עושים רע, אבל התכלית היוצאת ממעשיהם גם היא רצון השם. לדוגמה, פרעו רצה בעצם להרוג את כל הילדים של העברים כדי שלא ייוולד מושיען של ישראל. החרטומים שלו, ההצטגנינים שהיו מסתכלים במזלות, אמרו לו שעתיד לבלד מושיען של ישראל והוא ילקה במים. באמת מושיען של ישראל, משה רבנו, לקה במים. במה שהיקה את הסלע ולא דיבר אל הסלע. על עניין המים הוא לקה, אבל הם הבינו שהוא צריך ללקות במים, וכיוון שעוד לא נולד, אז הם החליטו בעצת החרטומים שכל בן ילוד היאורה ישליחו, וממילא אם צריך להיוולד מושיען של ישראל שילקה במים, אז נהרוג את כל הילדים, ממילא אחד מהם זהו, ואז תופר העצה של הקדוש ברוך הוא שיוולד המושיע. אבל רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. מבין כל אלה שהטביעו אותם המצרים במים, דווקא משה רבנו מושיען של ישראל ניצול. ועל ידי מי? בתיה. מי היא? ביתו של פרעו, שאמר את הגזרה. באיפה גדל משה? בבית של פרעו, על חשבון האוכל שלו, ולימד אותו תכסיסי מלכות,
והכין אותו לתפקיד הרמב"ן ניסה להיות משיען של ישראל. אז הוא עשה מעשה רע מאוד, אבל התכלית שצמחה מהמעשה הייתה בדיוק כמו רצון השם. אבל מה אשמים אותם ילדים שטבעו בגלל זה? ומה אשמים הילדים הקטנים ששוקעו בתית אם הוריהם לא הספיקו ללבון לבנים במתכונת שרצה פרעה? כל אב שלא סיים את מלאכתו, היה חסר לו בקיר שהוא בנה, לקחו את הילד שלו והשלימו אותו במקום לבנים. מה הילד הזה חטא? מה הילד ששוקע בתוך המים חטא? מוטבע. פרעו חשב שהוא עושה רע? לא, הוא סגר מעגל. אותם ילדים כתוב בספרים הקדושים, הם היו גלגול של החוטאים מדור המבול ודור הפלגה. בדור המבול השחיתו את זרעם, ולכן היו ראויים ללקוט במים, על עניין מים. אז הם באו בגלגול והם לקו. ומה אלה ששוקעו בתית? אלה היו בדור הפלגה. מה היה איתם? הם אמרו נלבנה לבנים ונעשה מגדל בראשו בשמיים. והם בנו את מגדל בבל למרוד בקדוש ברוך הוא. כיוון שהם חטאו בלבנים, שוקעו בלבנים. אז פרעו גם סגר מעגל לפי החשבון של הקדוש ברוך הוא, וגם גידל את משה רבנו. ולא רק זה, אלא בזכות פרעו למדו ישראל את האמונה באלוקים. מדוע? כי ברוב טיפשותו, קרי חוכמתו בגרשיים, הוא מרד בקדוש ברוך הוא, והוא לא שמע למשה. משה אמר לו, שלח את עמי ויעבדוני, והוא אמר לא. אז הוא קיבל מכה ראשונה, דם, שבוע ימים דם בכל מצרים, ואחרי זה הוא חוזר לסורו, מבקש שתפסיק המכה, משה מפסיק והוא חוזר לסורו. אז משה אומר לו, תרצה עוד מכה, חמוד עלי? אז הוא אומר לו, בבקשה. אז הוא נותן לו צפרדיה. אז הוא מכה את הצפרדיה ויוצאים מן הצפרדעים הרבה. נותנים מכות לצפרדעים ומתחלקים כמו שלשול. ומתרבים. אחרי שבוע מרוב גע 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 שהוא כבר לא יכול לשמוע, אז הוא אומר די, מפסיקה המכה, חוזר לעקשותו. אומר לו משה, עוד מכה חמודי, עוד מכה. הוא חושב שלא תהיה עוד אחת, אבל מכה שלישית, כינים. ופרעו המלך כל היום מתגרד, כל היום מתגרד, לא רק הוא, כל מצרים. מי לא מתגרד? ישראל. אתה רוצה מברשת לגרד? מברשת מברזל? אתה רוצה? נותנים, כולם גרדים, כל המצרים. הישראלים יוצאים החוצה, יושבים וצוחקים. פרעו חכם גדול, שולט בכל העולם. תרצה עוד מכה חמודי? לא מספיק. וכך הוא מקבל 10 מכות. אומר הקדוש ברוך הוא, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. מה יהיה לנו לספר בהגדה של פסח? למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים.
נו, אז פרעו חשב שהוא ימרוד בקדוש ברוך הוא, והוא לימד אמונה לכל ישראל. לא רק זה, עד היום אנחנו מתפרנסים מפרעו. כי אפשר להראות מה קורה כשלא הולכים בעצת השם. וכן הלאה בהיסטוריה כל הזמן. המן חשב שהוא חכם, הוא ימכור את היהודים, והחשברוש יחתום לו בטבעת, והוא ימחק אותה מן העולם. נו, ובסוף תלו את המן ואת בניו, ויש לנו אוזני המן עם פרג. למה? כנגד הלכלוך שהיה לו באוזן. והמנצ'יק הזה עשה לנו חג, חג יפה, חג פורים. הוא התכוון לרעה, והקדוש ברוך הוא חשב טובה. בלעם בא לקלל את עם ישראל ויצא מברך, ונהיה לנו פרשה שלמה ממנו. כל מה שמתכוון האדם לעשות, אין בעיה, תבחר בטוב וברע, אבל תדע, התכלית תהיה כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה. זאת אומרת, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. למה צריך להגיד עצת השם היא תקום? אפשר לומר עצת השם תקום. למה היא? מדברים עליה. היא זה ראשי תיבות אם ירצה השם. אם ירצה השם, בעזרת השם, אם ירצה השם. אנחנו מוגבלים, היום כאן, מחר לא כאן. אנחנו לא קובעים שום דבר, אנחנו מתכננים תוכניות. קצת קצת ניגע בסוד, בשביל שתבינו שלא מה שקוראים בתורה, זהו. ואם יש לנו קושיה, אנחנו חזקים חזקים. בתורה יש כמה דרכים ללמוד. ראשי תיבות, פרדס, פשט, רמז, דרש, סוד. פרדס. בדרך כלל אנשים קוראים את הפשט, מה כתוב בפסוקים, ומפרשים על הפסוקים לפי הפשט. אבל יש רמז, יש דרש, יש סוד. בחלק של הסוד יש דבר שנקרא גלגולים. ואני נוגע כרגע בדבר הזה. אדם הראשון חטא, נאסר עליו לאכול מעץ הדעת, והוא אכל. לכאורה הוא לא היה אשם. חווה אשתו נתפתתה על ידי הנחש שאמר לה וייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, וראתה את העץ נחמד למראה וטוב למאכל ותאווה לעיניים, וזה גרם שנגזרה מיתה על העולם, שכל בני האדם ימותו, כל בניו של אדם הראשון ימותו. זה התיקון לקלקול. כיוון שאדם שחוטא ופוגם גם בגופו וגם בנשמתו, כי אדם מורכב מגוף ונשמה, אז כדי לתקן את מה שעיוות, צריך להפריד את הגוף מן הנשמה, ועל ידי ההיפרדות הזאת שניהם יעברו את התיקון. לדוגמה, נשמה שלא חזרה בתשובה, אז רושם החטא או החטאים או העוונות או המרדים, שזה דרגות בחטאים, נשארים דבוקים בו. כמו אדם שיש לו קטם, כל זמן שלא הסיר אותו הוא דבוק בו. מה עושה המיטה? הגוף נכנס לעפר, מעפר באת ולעפר תשוב. הגוף מתפורר לעפר, רושם החטא שיש בגוף נמוג, הנשמה עולה למעלה, והנשמה צריכה להזדכך
בייסורים ולהיטהר מעוונות שרשומים בה. לאחר מכן שהנשמה נזדקחה, היא עולה למקומה ראוי לה בגן עדן על פי מעשיה הטובים אם יש, והיא שוהה שמה עד זמן שיהיה תחיית המתים. הגוף שהתפורר מתקבץ ונבנה מחדש, הנשמה יורדת ונכנסת בגוף, ואז הוא יקום בדרגה של אדם הראשון לפני החטא, נקי וזך. אז המיטה מטרתה תיקון לקלקול. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, ביום אכולך ממנו מות תמות, תדע, לא יהיה לך עצה אחרת. אם תאכל ממנו תצטרך למות בשביל לתקן ולחזור למצב לפני החטא. שלושה שותפים באדם, האבא והאימא והקדוש ברוך הוא, כל אחד נותן את חלקו. כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. הגוף עשוי מעפר ובתוכו יש נשמת חיים. מי שנופח מתוכו נופח. הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמת חיים, יש בנו חלק אלוקה ממעל, חלק נצחי, רוחני, נשמה. איפה זה נמצא? בתוך העפר. מי הביא את העפר הזה? שני שותפים, האבא והאימא, הם הביאו בשר, עצמות וגידים. בתוכם הקדוש ברוך הוא נטע את הנשמה. שותפים. יום אחד מחליט הקדוש ברוך הוא לפרק את השותפות, הוא לוקח את חלקו, זה הנשמה, וחלקם של ההורים מוטל לפניהם, זו הגופה. השם נתן, השם לקח, איש שם השם מבורך. אין מי יגיד לו מה תעשה, ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. ואם תגיד לו, גם אותך ייקח. זאת אומרת, נתן נשמה, לקח נשמה, ההורים הביאו גופה, קחו את הגופה. נשאלת השאלה, מי זה האדם? הנשמה או הגופה? אדם זה לא גופה. גופה זה דומם. דומם זה מת. מת זה לא חי. כשיש נשמה אדם חי, אין נשמה אדם מת. מה מחיה אותו? הנשמה. אדם מת, יש לו עיניים. נפקח לו אותם, הוא לא רואה. מה חסר לו? נשמה. כשהייתה נשמה, הוא ראה. יצאה, הוא לא רואה. אז מי ראה? נשמה. אדם מת, יש לו אוזניים. צועקים לו באוזן, לא שומע. דקה לפני הוא שמע. הייתה נשמה. יצאה נשמה, לא שומע. אז מי שמע? הנשמה, לא אוזניים. האדם זה נשמה ששומעת, רואה, מבינה, יודעת. כשאני אומר, אני ראיתי אותך, מי זה אני? נשמה. גוף דומם. אז אני נשמה, נשמה לא מתה. נשמה היא נצחית, נשמה היא חלק אלוקה ממעל. לכן כשאני אצא מן הגוף, אני רק נפטר, לא מת. לפנינו גופת המת, ונאמר קדיש לעילוי נשמת הנפטר. מה ההבדל? הגוף מת. למה הוא מת? דומם. גם עכשיו הוא דומם. אני מרגיש את זה בגלל שיש לי נשמה. אם היא תצא, יתנו עם פטיש 5 קילו, אני לא ארגיש. זאת אומרת, זה מת גם עכשיו. כמו שהבגד הזה מת, וכשאני נותן מכה, הבגד לא מרגיש. אותו דבר היד לא מרגישה. מי שמרגיש זה הנשמה. יוצאת הנשמה, לא מרגישים. זאת אומרת, אני, הנשמה חי, הגוף מת. לכן אומרים, לעילוי נשמת הנפטר. נשמה הולכת עם נפטר. מה זה נפטר? לשון עזיבה. פלוני עבד בבנק לאומי. פיתרו אותו, עבר לבנק דיסקונט. הוא לא מת. הוא רק נפטר מהבנק הזה, הלך לבנק ההוא.
נפטר זה עזב. נשמת הנפטר זה הנשמה שעזבה את הגופה. לכן אומרים קדיש לעילוי נשמת. עוזרים לנשמה לעלות עם זכויות נוספות שעושים למענה. פשוט תומכים אותה בעוד זכויות. אז אדם הראשון חטא. היו לו שני בנים. אחד קראו לו קין והשני הבל. קין רצח את הבל. על מה? מה קרה? היה ביניהם ויכוח. מה הוויכוח? קין נולד עם תאומה אחת. הבל נולד עם שתי תאומות. שני גברים עם שלוש נשים. קין אומר אני הבכור. בכור מקבל פי שתיים. אז אני מגיע לי תאומה אחת שלך. הבל אומר לו לא. למה? אתה אומר שבכורה קובעת, ואני אומר לך שאיכות קובעת. מחלוקת, מה קובע? מה חשוב בעיני השם? בכורה, ייחוס או איכות? למה? משום שקין הקריב קורבן. והבל נתקנה בו גם הקריב קורבן. אבל קין הביא מפרי האדמה, מהפסולת שבאדמה. הביא פשטן. ואילו הבל הביא מבחורות צונו וחלוויהן, מהמשובח. והקדוש ברוך הוא שעה לקורבן של הבל, לא של קין. קין התרגז ואמר להבל, אני רואה שמעשיו של הקדוש ברוך הוא משובחים וחשובים, אבל אין צדק בעולם. לית דין ולית דיין ולית עולם מוחרן. אין שכר לצדיקים ואין עונש לרשעים. הבל אומר לו, לא, גם אני רואה שמעשיו של הקדוש ברוך הוא טובים ומשובחים. אבל יש דין ויש דיין ויש עולם מוחרן, יש עולם הבא. והקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ועונש לרשעים ותלמד ממני. עובדה שלך הוא לא שעה ולי הוא שעה. נהיה ויכוח, קם קין והרג את אחיו הבל. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אומר לקין, אייכה, קין מסתתר. אומר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. דמי, לא דם, דמי. דמו ודם זרעיותיו עד סוף הדורות. כולם צועקים אליי מן האדמה. נגמר הסיפור. הקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את קין, נותן לו אפשרות לתקן את עצמו, וקין צריך להתגלגל עכשיו בשלושה אנשים. שבעתיים יוקם קין. יוקם, תקומה תהיה לקין, ראשי תיבות יוקם, יתרו, קורח, מצרי. הוא התגלגל במצרי שהרג את העברי במצרים, שיקת המצרי במצרים, והוא התגלגל ביתרו חותן משה, והוא התגלגל בקורח שחלק על משה. מה היה הסיפור עם המצרי? משה יוצא להסתכל ולראות באחיו ובסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. מי זה המצרי? קין. מי זה משה? גלגול הבל. משה מתגלגל, זאת אומרת הבל מתגלגל במשה. נפגשים עוד פעם קין
והבל. קין במצרי, הבל במשה. והוא רואה איש מצרי מכה איש מאחיו, מאחיו, אחיו. אחיו קין. על מה הוא מכה את העברי? הייתה אישה אחת שפרסם אותה כתוב בכל התורה, מאברהם אבינו עד בנות מדיין בעצת בלעם, לא הייתה אישה אחת ששרחה או סתתה. הייתה אחת שפרסם אותה כתוב, קראו לה שלומית בת דברי. ולמה נקראה שלומית בת דברי? כי הייתה פטפטונית. שלומית הייתה אומרת לכולם שלום, מה שלומך, מה שלומכם, שלום, ביי, היי, צ'או. כל השלומות הייתה אומרת סלם עליכום. והיא הייתה דברים, דברנית, מדברת, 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 מדברת. וחכמים אמרו, לא ירבה שיחה עם האישה, באשתו נאמר, קל וחומר באשת חברו, תחילת עוון בפשע, מתחיל בדיבור, שלום, מה שלומך, מה שלומך, מה שלומנו, מה, וככה זה ממשיך. עד שאמרו חכמים אפילו לא ידבר עם אשתו או ביתו בשוק. למה הרואה לא יודע שזה אשתו או ביתו? שמה יחשדו? כל כך שומר את התורה שאדם לא יגיע למצב שחלילה יתחרט עליו. זאת אומרת, שלומית בדברי זאת דיברה, דיברה, דיברה. המצרי ראה מה יש פה. ויום אחד שהבעל הלך, הוא נכנס, יצא, הבעל חזר, הבין מה קרה, ואז היה ויכוח ביניהם בשטח, מה שנקרא, והמצרי עוד היכה אותו את העברי. מי זה המצרי? קין. על מה הוא חטא עכשיו? על אשת איש. עוד פעם על אישה. כמו שהוא התווכח עם הבל, על התאומה. עוד פעם? נכשל בעניין הזה. מה עשה משה שהוא גלגול הבל? היכה אותו בשם המפורש והרגו ותמן אותו בחול. מה עשה קין להבל? הרג אותו, תמן אותו בחול. מה עשה הבל עכשיו לקין? הרג אותו, תמן אותו בחול. ויתמנהו בחול. סגירת מעגל קטן. כיוון שהוא הרגו בשם המפורש, שזה שם קדוש, יצאה הרוח של קין, והלכה ליתרו, שהוא היה נפש של קין. בזכות זה יתרו חוזר בתשובה. היה כומר לעבודה זרה. בגלל המעשה שמשה הורג את המצרי, פרעו מוציא גזר דין מוות נגד משה, ומשה נאלץ לברוח ממצרים, לאן הוא בורח? ליתרו, מדיין. מגיע למדיין, הוא רואה את בנות יתרו על הבאר, והרועים לא נותנים להם לשאוב. הוא מציל אותם יד הרועים, נכנסות הביתה, מספרות לאבא יתרו, אומרות לו, איש מצרי צילנו מיד הרועים. איש מצרי? איש עברי. לא, המצרי הציל אותם. למה? אם הוא לא היה מכה את המצרי, הוא לא היה בורח לכאן ולא היה מציל אותם, אז המצרי הציל אותם. הוא מכניס אותה, מכניס את משה לבפנים, מאכיל אותו לחם ומשקה אותו, מן הון להון נותן לו את ביתו ציפורה לאישה. מי זה יתרו? קין. מה הוא נותן לו את הבת שלו? מי? התאומה של הבל שהם רבו עליה. מחזיר לו. מחזיר לו. מה אמר יתרו? אמר למשה, אני חותנך יתרו. מה זה ראשי תיבות אני חותנך
יתרו, ראשי תיבות, אחי, אתה אחי, מגלגול קודם. מה אמר יתרו שהיה קין? אמר לית דין ולית דיין ולית עולם מוחרן. אין דין, אין דין, הוא אמר. מה אמר יתרו? יש דין. מתי? כשהוא ראה שעם ישראל יצא ממצרים וניצל, ראה מלחמת עמלק ויציאת מצרים, אמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אתה ידעתי, קודם לא ידעתי, כשהייתי קין לא ידעתי, אבל אתה ידעתי כי גדול השם. אז הוא אמר, יש דין, כי בדבר אשר זדו עליהם, הם זדו המצרים להטביע את הילדים ביאור. מה החזיר להם הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה? שטביע את פרעו, סוסו, רכבו ופרשיו בים. אז הוא ראה שיש מנהיג לבריאה שמשלם עונש לרשעים כרשעתם. הוא אמר, אין עונש לרשעים כרשעתם. הוא ראה כי בדיוק בדבר אשר זדו הם לקו. אז מה הוא הבין? יש דין. ויש דיין עכשיו, הוא אומר. קודם הוא אמר, אין דיין. מי אמר למשה פרשת דיינים, ואתה תחזה מכל העם אנשי חי נראה אלוקים? יתרו. בעל שמו נקראה הפרשה, פרשת יתרו. אז הוא תיקן. החזיר לו את האחות, התאומה, אמר, יש דין ויש דיין. ומה עם עולם מוחרן? יש עולם מוחרן או אין? זה אנחנו מגיעים כבר לקורח. קורח היה גלגול נשמתו של קין. כי בכל אדם יש נפש, רוח, נשמה. נשמה, קורח היה פיקח. היה בעל רוח הקודש, היה עשיר גדול, עשיר כקורח אומרים. מניין הייתה עשירותו של קורח? כשיוסף שלט בכל מצרים ובכל העולם כולו והיה משביר לכל, הוא עשה 3 מטמוניות מכל הכסף של העולם שקנו אוכל במצרים. את אחד האוצרות האלה מצא קורח. היה לו 300 חמורים לבנים לובים, שהיו מלאים בסקיהם מפתחות בתי הגנזים במצרים. קורח עשיר אדיר. פתאום הוא חולק על משה רבנו. חולק. משה היה מלך, אחיו היה כהן גדול, אהרון הכהן, הבנים שלו סגני כהונה, קורח שותק. פתאום יש מינוי חדש. משה ממנה את אליצפן בן עוזיאל להיות נשיא. פתאום קם קורח ואומר, אני קודם. אני הבן של יצהר. אני קודם בבכורה. חוזר עוד פעם לתקליט הישן, בכור קודם. אומר לו משה שהוא אבן, לא. איכות קודמת. שהרי הקדוש ברוך הוא בחר את אליצפן, לא אני מיניתי אותו. לא מסכים קורח, ויוצא למלחמה נגד משה, אוסף לו 250 ראשי סנהדראות, מתלוצץ על משה במחנה, משה בלית ברירה אומר, אתם רוצים להתמודד? אין בעיה, כל אחד יביא מחתה, ונראה את של מי יקבל הקדוש ברוך הוא. מי שיבחר השם הוא הקדוש. כולם נכנסים לזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אל תפן אל מנחתם. כמו שלא פנית למנחתו של קין בהתחלה כשהוא קריב קורבן, גם עכשיו אני מבקש, אל תפן אל מנחתם. קורח מפסיד,
האדמה פותחת את פיה, פוצה האדמה את פיה, וקורח וכל עדתו נבלעים בתוך האדמה. זה מזכיר לכם משהו? זה מה שהיה עם הבל, שהאדמה לקחה את הבל ואת דם זרעיותיו. כתוב שקורח ועדתו צועקים מהגהנום, משה אמת ותורתו אמת והן בדיין. זאת אומרת, קורח שהוא קין נופל בתוך האדמה, והוא וזרעו אחריו צועקים מן האדמה, משה אמת ותורתו אמת. זאת אומרת, הם אומרים, יש עולם הבא. נסגר מעגל. במקרה של קורח גם הייתה מעורבת אישה. אצל המצרי שלומית בדברי, שקין נכשל, אצל יתרו הוא מחזיר לו את התאומה, ופה בעצת אשתו נופל לגיהנום קורח, כי אשתו אומרת לו, מה אתה יושב בטלן? הוא מחלק תפקידים, ואתה יושב כאן. והיא דחפה אותו לתוך המחלוקת, והוא נפל פנימה. זה סיפור אחד שנסגר מעגל. למה מת הבל? הבל לא עשה שום עוון. למה הוא מת? למה הוא נרצח? אלא אומר הארי הקדוש, הבל הציץ בשכינה. לא היה ראוי להסתכל בשכינה, והוא הסתכל, לכן הוא היה חייב מיתה. מי זה הבל? משה. כשנגלה אליו השם בסנה, והייתה שכינה בסנה, הסתיר משה את פניו. לא רצה לראות. למה? הוא יודע שהוא גלגול של הבל שהציץ בשכינה ומת. הפעם הוא תיקן. מה הוא זכה? שקרן עור פניו בשכר זאת, והיה צריך להתגלות לישראל עם מסווה מרוב האור שהיה עליו. הכל נסגר פיקס. בפרשה הקודמת אנחנו קוראים על פנחס. עוד מעשה. תשמעו. זה מתחיל אצל שכם בן חמור. שכם בן חמור חושק בדינה ביתו של יעקב אבינו. הוא חוטף אותה ולוקח אותה אליו לשכם. שמעון ולוי אחים כועסים מאוד על מעשה הנבלה הזה, והם מוצאים תחבולה מה לעשות. הם אומרים לשכם בן חמור, שהיה אדם חשוב בדורו, אתה לא יכול לקחת את בת יעקב אם אתה לא תעשה ברית מילה. אם אתה רוצה את הבנות שלנו, אתם צריכים כולכם למול, ואז יהיה אפשר. שכם אוסף את כל השכמים ונותן דרשה כמה חשוב לעשות ברית מילה, ואיך אפשר אחר כך להתחתן עם בנות יעקב. שכנע את השכמים, כולם עושים ברית מילה מקטן ועד גדול. שלושה ימים, בהיותם כואבים, שוכבים מוטלים בתוך האוהל, שמעון ולוי לוקחים חרב, נכנסים לכל האוהלים והורגים את כולם. כמה מתים? 24 אלף שכמים. וגם שכם ואביו מתים. במה? בחרב. למה הם עשו זאת? כי יש דין של בן נוח. דין בן נוח, יש להם שבע מצוות. שבע מצוות בני נוח. אחד מהם הם צריכים להעמיד דיינים. ואם הם עושים מעשים שהם לא כדין, והם שותקים ולא מוכיחים, זאת אומרת אין דיין שיעשה דין אמת, כולם חייבים מיתה. אז הם הרגו אותם על פי הדין. שכם בן חמור רצה להתחתן עם דינה, וזה מה שקרה.
דינה לא רוצה לצאת מהאוהל. היא אומרת לשמעון, אם אתה רוצה שאני אצא מהאוהל, בתנאי שתתחתן איתי. שמעון מסכים, מתחתן עם דינה, ואחרי שהם מתחתנים, הם מולידים את שאול בן הכנענית. שאול בן הכנענית הוא מי שנקרא גם זמרי בן סלו, והוא גם מי שנקרא שלומיאל בן צורי שדאי. שישה שמות יש לו, המדרש מבאר. אבל שאול בן הכנענית הוא זמרי בן סלו. זמרי בן סלו, דינה מתגלגלת בקוסבי בצור. שכם בן חמור ודינה מתגלגלים, הוא בזמרי בן סלו והיא קוסבית בצור. מי זאת קוסבית בצור? ביתו של בלק מלך מואב. בלק מלך מואב, כדי להחטיא את ישראל בעצת בלעם, מפקיר את ביתו כדי להחטיא את משה רבנו או את אהרון הכהן. שמעון, זמרי בן סלו, נשיא שבט השמעוני, זמרי בן סלו, נשיא שבט השמעוני, מתבקש על ידי אנשי שמעון להגן עליהם מפני המגפה שמתים בה 24,000 איש. למה מתים 24,000 איש? כי הם חטאו בבנות מדיין בעצת בלעם. מה עשו המדיינים? בלעם אמר לבלק שפחד מישראל, אמר לו, אלוקיהם של אלה שונא זימה, אתה רוצה להחטיא אותם, להכשיל אותם? הם בנות מדיין. היו שמים זקנה בפתח האוהל וצעירה בפנים. היו בני ישראל מחפשים פשטן לבגדים, באים אומרים, כן, יש לך פשטן? אומרת, כן. כמה עולה? אומרת לו, מחיר גבוה. נכנס לבפנים להסתכל, רואה בחורה צעירה. כמה עולה? אומרת לו, מחיר זול. בחוץ עולה יקר, בפנים עולה בזול. וככה לאט לאט. הוא רואה שכדאי יותר לדבר עם הצעירה, כי המחירים יותר זולים. בכל אוהל זה ככה. וככה מושכים אותם לאוהל, ומתחילים לדבר עד שמגיעים למה שלא צריך, וחוטים. חוטים. בגלל זה הייתה מגפה בישראל, ומתו 24,000, אבל כולם מבני שמעון. למה בני שמעון? ה-24,000 האלה, מי הם היו? הם היו גלגול של ה-24,000 שכמים. כיוון שהשכמים עשו ברית מילה, והקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה, אפילו שהם לא התכוונו לשם שמיים, אלא לשם נישואים, אז הם התגלגלו עוד פעם. אבל כיוון שהם עוד לא תקנו את מעשה כנען שהיו פרוצים, לכן שבט שבעון שהיה אחרון במחנהו, והוא היה מאסף למחנות, וכיוון שעם ישראל היו מוקפים שבעה ענני כבוד שהיו חופים עליהם ומגינים, בתוך ענני כבוד שעם ישראל הלכו היו רק בני ישראל, חוץ לעננים היו הערב רב שלא יכלו להיכנס. וכיוון שהיה חיכוך בין המחנה האחרון לבין אלה שבחוץ, בין הערב רב לבני שמעון, התחתנו הערב רב עם בנות שמעון, ומהם יצאו הבנים המקולקלים האלה שהם הערב רב שחטאו בבנות מדיין, והם שמתו במגפה. אז הם לא תקנו את מה שהם קלקלו גם בפעם הקודמת. המצב הגיע למצב כזה שלפני המגפה
בתחילה זה היה בושה שאין כדוגמתה, כי לא היה חטא כזה בישראל. כולם היו שמורים. וכיוון שפרצו גדר, התחילו להיכנס לאוהל זוגות זוגות. שני גברים, ולא התביישו אחד מן השני כבר. הייתה מגפה, באו לזמרי בן סלוע, אמרו, תראה מה זה. כולם מתים מאצלנו, תעצור את זה. זמרי בן סלו רואה את כוסבי בצור. כוסבי בצור, אמרנו, ביתו של בלק מלך מואב. הוא בא אליה ואומר לה, אני אהיה איתך עכשיו. היא אמרה לו, לא, אני בת מלך או משה או אהרון. אמר לה, אני קודם להם, הם משבט לוי. שבט לוי זה שבט שלישי, יש ראובן, שמעון, לוי. אני שמעון, אני בחור יותר, את צריכה לענות לי. תפס אותה בבלוריתה, הביא אותה לפני משה רבנו ושאל אותו, זו מותרת לי או לא? אמר לו, לא, אסורה, עבודה זרה ועובדיה. אמר לו, אז מי יתיר לך את בת יתרו המדיינית? נתרשלו ידיו של משה רבנו ונעלם. נשתכחה ממנו הלכה. למה נשתכחה ממנו הלכה? אם משה רבנו היה הורג את זמרי, כי ההלכה אומרת הבועל ארמית קנאים פוגעים בו, זאת ההלכה, הבועל ארמית קנאים פוגעים בו, אם הוא היה הורג את זמרי בן סלו לא הייתה לו תקנה לעולם, כיוון שמשה רבנו היה מידת הנצח וכל מעשיו קיימים לעולם, וזו אחת מהסיבות שהוא לא נכנס לארץ, שאם היה בונה את בית המקדש לא היה חרב לעולם. ואז הקדוש ברוך הוא, כשישראל היו חוטאים, לא היה יכול להוציא את כעסו וזעמו על העצים והאבנים של בית המקדש ולהחריב את בית המקדש, אלא היה צריך להרוג את היהודים חס ושלום. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא נתן לו גם להיכנס. ואז בא פנחס, קם מתוך העדה ואמר למשה רבנו, אחי אבי אבא, הלא קח למתני, הבועל ארמית קנאין פוגעים בו. אמר לו, קריאנה דיגרת איהו לבי פרוונקה, קורא האיגרת יהיה השליח. לקח רומח, ובשעה שזמרי בן סלו נמצא ביחד עם כוסבי בצור המדיינית, הוא לוקח את הרומח, תוקע בהם ומרים אותם ככה לעיני כל ישראל ויוצא החוצה ומקדש שם שמיים, ואומר הקדוש ברוך הוא, בקנאו את קנאתי ולא חיליתי את בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם. הוא עצר את המגפה כי היו צריכים למות 176,000. כל אחד מהדיינים היה צריך להרוג שניים. יהודים יקרים, מי זה זמרי בן סלו? שכם בן חמור. מי זאת כוסבי בצור? זאת דינה, זה הגלגול שלהם. בין כמה היה זמרי בן סלו באותו מעשה עם המדיינית? בין 250. הוא היה מבני יעקב שירדו ונספרו 70 נפש, ירדו למצרים, 210 שנה היו במצרים, 40 שנה במדבר, כי זה היה לפני הכניסה. בין 250. בין 250 עכשיו מתעסק עם מדיינית? מה הולך פה? אלא מה? זמרי בן סלו היה אדם גדול, נשיא בישראל, בעל מדרגה גבוהה. הוא הרגיש בתוך תוכיותו שזאת שעומדת מולו, כוסבי בצור, היא שייכת לו. הוא לא יכול היה לשלוט בעצמו. הוא בן 250, לא חשב, לא חלם, הוא רק רצה להתקיל את משה ולומר לו,
איך אתה דן? אם דנת את עצמך להיתר, למה אתה לא מתיר לי? אבל באמת אצל משה זה היה מותר, כי הייתה אחותו התאומה בגלגול הקודם. הרי הוא לא ינק אפילו מהנשים המצריות, עד שהיו צריכים למצוא לו את האמא שלו ממש. אז איך הוא לקח את בת יתרו? בגלל שהיא הייתה אחותו התאומה שהייתה ראויה לו מששת ימי בראשית. המקרה הזה מסביר הרבה מקרים שיש בתורה. כתוב במדרש, 10 דרגות לזנות. דרגה ראשונה, אדם שמתייפייף, עומד מול המראה ומתחיל עם ג'לים, עם צ-צ-צ-צ, עם אפטר שייב, עם בלורית, עם ג'ננות, עם זה, אומר יצר הרע, זה שלי. זה מה חבר'ה, אני כבר אכין לו עוגה, עוד רגע הוא יצא מכאן, יהיה בסדר. זה דרגה ראשונה. יש עוד דרגות, לא נפרט, ויש דרגה אחרונה. דרגה אחרונה זה בן אדם, קדוש עליון, צדיק, נקי מכל חטא והרהור, קודש. ויכול ליפול בפעם אחת. בדבר שלא עלה בדעתו כלל וכלל. לדוגמה, יהודה ותמר. יהודה היה מהשבטים מלך שבשבטים קדוש עליון. תמר הייתה כלתו. היו לו בנים ער עונן שלה. ער ועונן היו נשואים לכלתו, תמר. ער לא הביא ממנה ילדים, מת. לא נסביר את הסיבה, אבל בעוונו מת. אחיו מייבם את אשת אחיו, גם לא מביא ילדים, גם מת בעוונו. אז עכשיו מי צריך לייבם? השלישי, איך קוראים לו? שאלה, שאלה קטן בינתיים. יהודה לא רוצה לתת את שאלה לתמר, כי יש דין. אישה שמתים אצלה שני גברים, אישה קטלנית. אז הוא לא רצה לתת את שלה. אבל הדין היה אז, שאם הבן לא מייבם, אז האבא מייבם. וכיוון שיהודה היה קדוש עליון, וקלתו הייתה צדיקה גדולה, תמר, היא לא ויתרה על היבום, כי היא רצתה שיצא ממנה זרע קודש. מה היא עשתה? המתינה לו בפתח עיניים בדרך, וכשהוא עבר שם, היה מלאך השם בדרך, שאיתה אותו הצידה, והוא היה איתה ביחד. מזה המעשה נולדו פרץ וזרח. פרץ, ומהשושלת שתביא את המשיח, את דוד ואת המשיח. אז מתמר ומיהודה יצא מלך המשיח. איך? כתוב במדרש, תמר שזינתה, יצאו ממנה מלאכים ונביאים. מי שעושה מעשה כזה מגיע לו מלאכים ונביאים? אלא זה היה מן השמיים במדרגה העשירית שאמרנו. למה? תמר הייתה כזאת צנועה שיהודה לא הכיר אותה כשהיא עומדת בפתח עיניים, כיוון שכתוב בפסוק ותתכס בצעיף ותתעלף. הוא לא הכיר אותה, הייתה בביתו, מרוב שהייתה צנועה הייתה מכסה פניה, הוא לא ראה את כלתו מעולם. כשהיא הייתה בדרך היא הסירה את זה, הוא לא מכיר אותה בכלל, והיא נראתה כאחרות. אבל כיוון שהמלאך איתה אותו, יצא מזה פרץ. דוד המלך, כולם חושבים שהוא חטא בת שבע, אומרת הגמרא, כל האומר שדוד חטא אינו אלא טועה. בת שבע הייתה מזומנת לו מששת ימי בראשית,
והדחף שהיה לו הוא היה דחף אלוקי. מי יצא מבת שבע? שלמה המלך. מי בנה את בית המקדש? שלמה המלך. מי זכה לשלום בימיו? שלמה המלך. האם מאישה כזאת ואיש כזה יוכל לצאת האיש השלם שלמה המלך, אחדם מכל אדם, ולבנות את בית המקדש? וישב על כיסא השם, לא היה אדם שישב בעולם דומה הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, וישב על כיסא השם? אל תפחד. כיסא השם, אתה יודע מה זה? זה לא צחור. אתה יושב על במה? זאת אומרת, אלא מה? הכל זה בדרגה העשירית, שאמרנו שאנשים קדושים ורמים במעלתם יכולים להגיע למצב כזה לא ברצונם. אותו דבר היה עם זמרי בן סלו וקוסבי בצור, ובאותה שעה פנחס הורג אותם. לאן מתגלגל זמרי בן סלו? רבי עקיבא. לאן מתגלגל את קוסבי בצור? לאשתו של טורנוס רופוס. מה קורה פה? שכם בן חמור ודינה מתגלגלים בזמרי בן סלו וקוסבי בצור, ומתגלגלים עוד פעם רבי עקיבא ואשת טורנוס רופוס. אם היה הורג משה את זמרי בן סלו, לא היה לנו את רבי עקיבא. אז הקדוש ברוך הוא לא נתנו, נשתכחה ממנו הלכה, פנחס הרגו, פנחס לא היה בדרגה שלו, לכן לא יכול לגמור על נשמתו לעד, ויש לנו את רבי עקיבא. מה המעשה עם רבי עקיבא? יום אחד בא טורנוס רופוס הביתה שר וזעף, ואשתו שואלת אותו מדוע, אז הוא אומר לזה, רבי עקיבא מקפח אותי בפסוקים אצל הקיסר, ומקנטר אותי כל הזמן. אמרה לו, מה הבעיה? אלוהיהם של אלה שונא זימה, אני אלך מחתי אותו. מתקשטת, מתבשמת, ובא לרבי עקיבא, שמי הוא? זמרי בן סלו. ומי? קוסבי בצור. וכמו שקוסבי פיתתה את זמרי והם נכשלו, היא באה עוד פעם. אבל רבי עקיבא הפעם גומר את התיקון איך שהיא באה, והוא מבין מה הולך להיות. כתוב, רקק, שחק ובכה. שאלה אותו, מה שלוש אלה? אמר לה, רקקתי שאת מטיפס רוחה. את רוצה להחתיא אותי? טיפס רוחה. בכה. אמר לה, על היי שופרה דבלי בעפרה. אני בוכה על היופי שלך שהוא יתאמן באדמה. ושחק? לא גילה לה. למה? כי ברוח הקודש ידע שהיא תנסה לו. שאלה אותו, יש תשובה? אמר להן. הלכה ונתגיירה והתחתנה איתו והביאה לו ממון רב מאוד. רבי עקיבא, היו לו 24,000 תלמידים. זוכרים את ה-24,000 משכם? זוכרים אותם במגפה? 24,000 של שמעון? ועוד פעם 24,000 תלמידי רבי עקיבא. מי היה ראשון? שכם בן חמור. מה היה לו? 24,000 שכמים. מי היה השני? זמרי בן סלו. מה היה לו? 24,000 שמעונים. מי היה השלישי? רבי עקיבא. כמה היה לו תלמידים? 24,000. מה קרה איתם? מתו כולם בין פסח לעצרת. למה? כיוון שלא חלקו כבוד זה לזה. וזה מדהים.
זה מדהים, תנאים קדושים, דור קדוש, רב קדוש, רבי עקיבא. כתוב בגמרא שהיו לרבי עקיבא 12,000 זוגין, לא זוגות, זוגין. תלמיד חכם, לומד עם תלמיד חכם, זה נקרא זוגין, חברותה. 24,000 זה שני זוגין, זוגין, זוגין. אבל למה אמרה הגמרא 12,000 זוגין? הם נכנסו, אתם זוכרים, בסוף לאוהל זוגות זוגות, והם לא התביישו זה מזה, הם לא נהגו כבוד זה בזה. זה היה התיקון בסוף. רבי עקיבא, שהיה זמרי בן סלו, איך מת בסוף? סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. שכם בן חמור אחמד, בחרב. זמרי בן סלו אחמד, ברומח. רבי עקיבא אחמד, במסרקות של ברזל. מה קרה בשעה שזמרי בן סלו היה עם כוסבי בצור? כתוב, והם בוכים פתח האוהל. משה וכל העם בוכים, אומר רבי יונתן בן עוזיאל, וקריין שמע כנגד חילול השם שהם רואים שנעשה לעיני חול. הם קוראים קריאת שמע כדי לקבל עול מלכות שמיים. נגד החילול הם עשו קידוש, קידוש השם. איך נפטר רבי עקיבא? קריאת שמע. סורקים את בשרו, הוא אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ויוצאת נשמתו באחד. תיקון למה שהוא גרם לכולם להגיד, קריאת שמע. ויוצאת נשמתו באחד, מיתת נשיקה. רבי עקיבא תיקן את הגלגולים של זמרי בן סלו ושל שכם בן חמור. עכשיו שנבין, על פי הסוד בעומק, כשהוא ראה אותה והוא בכה, אז לפי הפשט אמרנו מה? שהוא אמר, חבל על היופי הזה שיתאמן באדמה, נכון? אבל על פי העומק של הדברים, שהוא זכה לתקן ולא להיכשל בחטא איתה בפעם השלישית, הוא לא נכשל, אז הוא בכה על מה? על היופי של הגוף של זמרי בן סלו שלא יקום בתחיית המתים. כי בגוף שנעשה עיקר התיקון זה הגוף שיקום בתחיית המתים. וזמרי בן סלו בגופו כנשיא ישראל לא יקום. ועל מה הוא שחק והיה שמח? על זה שהוא זכה לתיקון, ולא רק זה, אלא שכוסבי בצור זכתה לתקן את עצמה איתו בגלגול זה, והיא תקום גם כן. עכשיו תשמעו דבר מדהים. כתוב שתלמידי רבי עקיבא מתו בין פסח לעצרת. מי הרג את זמרי בן סלו, אתם זוכרים? פנחס, נכון? מי זה פנחס? פנחס הוא אליהו. פנחס הרג את זמרי בן סלו. תעשו עכשיו פסח, בין פסח לעצרת. בין פסח לעצרת. כמה זמן זה בין פסח לעצרת? 50. נון, נון זה 50, נכון? תוסיפו לפסח נון, מה זה? פנחס. מי עצר את המגפה כשמתו ה-24,000 אצל זמרי בן סלו? פנחס. בין פסח לעצרת, גם עכשיו נעצרה המגפה ב-24,000 תלמידי רבי עקיבא. שזה מראה שהם הגלגול של הקודמים. רבי עקיבא היה עם הארץ 40 שנה.
כשמשה רבנו עלה למרום וראה את הקדוש ברוך הוא כותר כתרים על כל קוצו של יוד, שאל משה רבנו, ריבונו של עולם, למה זה לך? אמר לו, עתיד להיות עקיבא בן יוסף שידרוש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד. אמר לו, אם יש לך גדול כזה, למה נתת תורה על ידי? אמר לו, שתוק, כך עלתה לי במחשבה. תראה לי שכרו. מראה לו את מיטתו, והוא רואה שסורקים בשרו במסרקות ברזל. הוא אומר לו, תראה לי מה היה בסופו. ואז הוא רואה זאת. אז הוא אומר לו, זה תורה וזה שכרה? אמר לו, שתוק, כך עלתה לי במחשבה. אומר מדרש, מה זה כך? כך זה 40. כף, כף זה 40. 40 שנה שהוא היה עם הארץ, עלתה לי במחשבה. מי בא לתקן את רבי עקיבא? הרמח"ל הקדוש רבי משה חיים לוצאטו. כמה שנים חי? 40 שנה בדיוק. איפה הוא נקבר? ליד הקבר שלו, קבר הרמח"ל ורבי עקיבא. ומה היה הספר האחרון שכתב הרמח"ל? ספר על קריאת שמע. הכל נסגר בפאזל מדהים. רבות מחשבות בלב איש, בעצת השם יתקום. ותאמינו לי שלא אמרתי לכם עדיין כלום, כלום, כלום. פנחס ואליהו, שרבי עקיבא עני מרוד והוא שוכב במתבן ואשתו יש לה קש בסערות והם עניים מרודים, אז הוא מבטיח לה, אני אתן לך ירושלים של זהב, מטבע שקוראים לה ירושלים של זהב, כשאני אתעשר אני אתן לך. על זה נעמי שמר כתבה את השיר ירושלים של זהב, על המטבע של רבי עקיבא, למי שלא יודע. בכל אופן, הם היו כאלה עניים, אשתו קראו לה רחל, ורחל הייתה ביתו של כלב הסבוע שהיה מעשירי ירושלים, אבל היא לא ויתרה על החתונה עם עקיבא שהיה עם הארץ, בגלל המידות הטובות שלו, ואביה הדיר אותה מכל הנכסים אם היא תתחתן איתו. ואף על פי כן התחתנה, ומבית של עשירים היא הלכה לגור איתו במתבן. כדי לעודד אותו, אתם יודעים מי בא אליו? אליהו הנביא. דופק ואומר, אשתי ילדה ואין לנו תבן לחמם לתינוק. אז הוא אומר לה, את רואה? יש יותר עניים מאיתנו, תתעודדי. נותן לו פוש אליהו הנביא. מי זה אליהו? פנחס. מי זה פנחס? מי שהרג אותו בגלגול קודם, משיב את נפשו עכשיו, מחייהו, נותן לו תקווה. מי קובר את רבי עקיבא? אליהו הנביא בכבודו ובעצמו. פלא פלאות. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. מה זה היא? אם ירצה השם, נכון, אבל יש עוד אחד. היא זה ראשי תיבות, הלל יוסף אליעזר בן חרסום. יהודים יקרים, אדם יבוא לשמיים ויגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא שמרתי את מצוותיך, אתה יודע למה? הייתי עני תפרן, לא היה לי כסף, תרוד אחר מזונותיי מהבוקר עד הערב, בבא ביבי קיצץ לנו בתקציב, לא היה לנו שום דבר, שרון עסוק בהתנתקות, ניתק אותנו, מה נעשה? אומר לו, מה, היית כזה עני שלא יכולת ללמוד? אומר לו, כן, לא יכולתי. אז הוא אומר לו, שמע רק רגע, תמתין. הלל, הלל, מגיע הלל. איזה הלל? הזקן. מה היה עם הלל הזקן?
היה חוטב עצים, חצי מהכסף היה נותן לבני ביתו, וחצי משלם לשומר של בית המדרש כדי שייכנס ללמוד אצל גדולי הדור, שמעיה ואבטליון, שהיו גרי צדק. פעם אחת לא הרוויח כסף, לא יכול להיכנס, אבל הוא יוותר על התורה? לא, הוא עולה למעלה, יש שם זכוכית למעלה, הוא נשכב עליה מטה אוזנו לשמוע דברי תורה למטה, חודש טבת, קר, יורד שלג, שלוש אמות עליו, 1.80 מטר, והוא לא מרגיש בקופה למוות. בבוקר מסתכלים, אין אור, אין שמש, אין כלום, מה קרה? רואים גופת אדם, שבת, מורידים אותו למטה בשבת, מחממים את התנור כדי לחיות אותו. ועליו אמרו, מוטב לחלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. הלל היה מוכן לקפוא כיפאון מוות ולא לוותר על התורה. אז אתה אומר לי שאתה היית עני תפרן? אתה היית יותר עני? יותר עני מהלל? לא היית. הלל ידון אותך. בא אחד אומר, אני הייתי טרוד ביצרי, אני יצר הרע של כל חיפה. לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. שגע אותי. שמתי ג'ל, עשיתי זה, שמתי באוזניים, משכתי באף, פרסינג בלשון. מה לא עשיתי? רק שירו אותי, אני פה, אני פה, אני פה. מה זה טרוד ביצרי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, נו אז מה, בשביל זה לא שמרת מצוות? לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יא מגעיל, חכה רגע, חכה. תעמוד רגע. קורא לי יוסף, אומר לו, יוסף, יוסף מגיע. איזה יוסף? הצדיק! יוסף הצדיק, אומר לו, ספר לו את הסיפור. ויוסף מספר לו את הסיפור, אומר לו, תשמע, אני הייתי יפה תואר כמו אדם הראשון. אני בן 17 נמכרתי למצרים. אני הייתי בבית של השר פוטיפר. הייתה לו אישה יפה יפייה, קראו לה זלייכה. היא כל הזמן הייתה מנסה לפתות אותי. לובשת בבוקר בגד אחר, בצהריים משהו אחר, בערב משהו אחר. מתבשמת בוסם אחר בבוקר, בוסם אחר אחר מה שהיא לא ניסתה, לא עזר. אימה עליי, אני אהרוג אותך, אני אשחט אותך, אני אחתוך אותך, אני... לא עזר. חסך לביצוע, לא עזר. מה שהיא לא עשתה, שנה שלמה, מהבוקר עד הערב, היא רק מנסה, ואני לא מתפתה. אתה יודע, היא הייתה כבר חיוורת, חיוורת כמו סדין. היא הייתה אנורקסית מרוב שהיא לא אכלה, לא צריך דיאטה. וכל הנשות השרים ראו שהיא מסכנה, נראית ככה. אמרו לה, מה קרה? אז היא אמרה להם, מה קרה? אתם רוצים לראות מה קרה? חכו רגע. הזמינה אותם לבוסטן, נתנה להם רימונים וסכינים, ומקלפות את הרימונים, ואז היא מכניסה את יוסף. יוסף רק נכנס, וכולם הסתכלו, התחילו מחתכות את ידיהן, ולא משים לב, ואדם נוטף, והן לא מרגישות. מה היופי שלו? אמרה, אני חברת, אז אומר לו יוסף, יא מגעיל, יא ג'ילה, יא ג'לטין, אתה היית טרוד ביצרך? אתה חיפשת שירו שאתה קיים בכלל. ואני עמדתי בפיתוי, לכן אני נקרא יוסף הצדיק.
יבוא בן אדם ויגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני, הייתה לי בעיה אחרת, מלא כסף, מלא, אתה יודע מה זה היה לי כסף? איך אני יכול ללכת ללמוד תורה, להתפלש לי זמן? כל העובדים, יש לי 2,000 פועלים, יש לי זה, יש לי זה, איך? הרי כתוב בגמרא, רוצה להפסיד מעותיו, יזכור פועלים ולא ישגיח עליהם. אתה רוצה שאני אעבור על הגמרא? אני לא יכולתי, לא היה לי זמן. אומר לו, מה אתה אומר? אלעזר, אלעזר מגיע. מי זה? אלעזר בן חרסום. ספר לו. אומר לו, אלעזר בן חרסום, אני, אבא שלי הוריש לי 1,000 מדינות ו1,000 אוניות בים. והייתי לוקח מקל ותרמיל והולך ללמוד תורה מעיר לעיר וממקום למקום. פעם אחת הלכתי בעיר נמל והיו שם פועלים שפורקים את האוניות. איזה אוניות שלי? ומחוסר פועלים עשו בי אנגריה, שמו עליי ואמרו תסחב לשם. ולא אמרתי להם מילה שזה אני הבעל הבית. והלכתי ללמוד. אז אתה היית עשיר יותר ממני? ביל גייטס אין לו עשירית ממה שהיה לי. ולמדתי תורה. למה לא למדת תורה? רבות מחשבות בלב איש, הוא חושב שהוא יגיע למעלה והוא יספר סיפורים. אבל עצת השם היא תקום. הלל, יוסף, אלעזר בן חרסום, הם ידונו כל אחד מאיתנו. לא תהיה לנו התחמקות. אבל היה אחד, אני מספר לכם משהו מלפני 25 שנה, היה אחד שאמר, אני יש לי פטנט, אני אגיע לשם, אני אגיד להם פשוט מאוד, אני לא ידעתי לקרוא. לא ידעתי לקרוא. אז הוא אומר, זהו, אני אגיד להם ככה, מה אני אעשה? לא ידעתי לקרוא. טוב, אחרי 120 שנה הוא הגיע למעלה. הוא מגיע שם לבית דין של מעלה, אומרים לו לפני שאתה נכנס, תבדוק את השם שלך. אז הוא בודק, ניגש שם לשומר, אומר לו, תשמע, מה איתי? אומר לו, בוא נבדוק מה השם שלך. אומר לו, אברום, מאיזה מקום אתה? אומר, פרדס קץ. אברום מפרדס קץ? אומר, כן. בודק, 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 בודק. אומר, אתה לא מופיע. לא מופיע? אומר, לא, לא. אולי בצד השני, בודק, בודק, בודק. לא מופיע. אומר, אני לא יודע, אתה לא מופיע, לא בגיהנום, לא בגן עדן. אז מה אני עושה עכשיו? אומר לו, תראה, אתה חופשי ללכת לאן שאתה רוצה, תלך, אתה רוצה לפה, לפה, תלך לאן שאתה רוצה. אז הוא נזכר בדרשות של אמנון יצחק, אמר, אתה יודע מה, אני הולך, גן עדן, נראה. הוא אמר, יש גן עדן? בוא נראה מה יש. נכנס לגן עדן, מתשעות, נחלים מפקים, ציפורים מצייצות, מוזיקה פסטורלית, ריחות נעימים, גן עדן. יושבים צדיקים עם בגדי לבן, לומדים תורה, אור מעליהם, הילה, מאושרים, עוסקים בתורה ובחוכמה. הוא הולך, נושם טוב, נהנה, נהנה. אחרי כמה שעות של סיבובים, הוא רואה הכל דומה. כולם מבסוטים, כולם נהנים, כולם זה, אבל הוא לא רגיל כזה דבר. אז הוא אומר, אין פה אקשן, אין פה... כמה אתה יכול לענות? זה, חלס, זה חרקה. אמר, אתה יודע מה, אני אלך בקר את החבר'ה, נראה מה קורה. הולך לגיהנום, איכשהו מגיע, חומה. חומה ענקית, שחורה. בשער, שד. איזה שד, פחד פחדים. אומר לו, אפשר להיכנס? אומר לו, יש לך כרטיס כניסה? אומר לו, לא, אני פה חופשי חופשי. אומר לו, איך זה אתה חופשי חופשי? אומר, נתנו לי ויזה. אתה יכול לסובב איפה שאתה רוצה. אומר לו, למה נתנו לך ויזה? אומר, אני אמרתי להם, אני לא יודע לקרוא.
אמרו אותה, אין מה לעשות, לא ברשימות, קח ויזה, תסתובב איפה שאתה רוצה. אז הוא אומר לו, בסדר, אתה רוצה להיכנס? עוד לא היה פה מישהו שביקש להיכנס. אתה רוצה להיכנס? אומר, כן, מה, אני יכול לצאת הרי, לא? יש לי ויזה. אומר לו, בבקשה, כנס. נכנס. ריח מסריח, הכל שרוף, ג'יפה. בקושי הוא מתרגל, משתעל, נחנק, עדים על הפנים, וזה, מתחיל להתגרד. אבל הוא אומר לו, נעים, חבר'ה, חבר'ה, צריך בקר. הולך, נכנס לבפנים, שואל שם מישהו, תגיד לי, יש פה אחד, דדון, דדון? אלי, אלי, דדון, יש אחד כזה? הוא אומר לו, רק רגע, מסתכל בשם, אומר לו, כן, תלך ישר שמאלה בתנור שבע. תנור? מה זה תנור? מה זה מאפייה פה? אומר לו, לך, לך תראה. הוא הולך, מגיע תנור שבע, וואי, רואה את אלי דדון, על שיח, מסתובב. אומר לו, מה זה? מה קרה לך? מה פרוש? אין לך פה גב? אומר לו, איזה גב? גב בטן כל היום. אומר לו, מה זה? איזה עונש זה, השם מרחם. אז אומר לו, זה עוד כלום, זה הפסקה עכשיו. הוא נבש. אומר לו, תגיד, מה קורה פה? הוא אומר לו, אוי ואבוי, אם תדע מה יש שם, אני רק בכניסה, אתה לא יודע מה בפנים. הוא אומר, אתה יודע מה, כבר נכנסתי, ניכנס, נראה. הולך לבפנים, פתאום הוא רואה בריכה. וואי, וואי, וואי. חוץ מכבודכם, עם ריח לא טוב. ואנשים בפנים הבריכה, ועולה עדים, ואיף, איף. שואל, מי אלה? אומרים לו, אלה שופטים. שופטים? מה הם עושים פה? אומר, אלה עושים להם כבוד, לא נעים, היו שופטים, וזה, אז נתנו להם אפשרות לבחור. אז עשו להם סיבוב, סיור, ככה, כניסה, קבלה, ואמרו, תבחרו מה שאתם רוצים. וכולם בחרו השופטים את המקום הזה. אמר, מה אתה אומר? מה זה? מה טוב בזה? הוא אומר, אתה יודע מה טוב בזה? חכה רגע. עוברת דקה שתיים, פתאום הוא שומע גונג. פונג! קרוז אומר, נגמרה הפסקה להכניס את הראשים. וואי, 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 וואי. אומר, הם בחרו במקום הזה רק בגלל ההפסקה. מקומות אחרים אין הפסקה. הוא קיבל פחד, התחיל לברוח, עולה בחזרה למעלה, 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 איכשהו מגיע לכניסה, הוא רואה שיט, מלא עיניים, מלא, מלא, מלא עיניים. אבל לו, פתח, פתח, פתח. אמר לו, לאן אתה הולך? מי שנכנס לפה לא יוצא. מה לא יוצא? אמר לו, אני יש לי ויזה, תקרא. אמר לו, לא יודע לקרוא. לא יודע. רבות מחשבות בלב איש, מעצת השם יתקעו. אל תשמחו על הסיפורים. וואי וואי וואי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עם האמן הזה תכנסו לגן עדן. זה כבר מפה אדם. כן, אז יהודים יקרים, התורה שלנו מתוקה מדבש, נעימה. הקדוש ברוך הוא טוב ומתיב לכל, רוצה שכל בניו לימודי השם, שכולם יזכו לגן עדן. הקדוש ברוך הוא ברא את הגיהנום בשביל שלא נעיז להתקרב אליו. הוא לא רוצה, הוא רוצה שכולם ייכנסו לגן עדן. אבל מה לעשות שיש אנשים סקרנים רוצים לראות את הגיהנום, מה לעשות? אומר, הוא בחרת בחיים, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. מה ביקשתי? כמה מצוות קלות, כמה מידות טובות, מה ביקשתי?
קצת מאמץ, יהיה לך גם עולם הזה, יהיה לך גם עולם הבא, אתה באת לפה, תכין צדה לדרך, כמה שתכין יותר, תזכה יותר. אבל מה עושים אנשים? יותר חכמים אפילו מהקדוש ברוך הוא. הם חושבים שיש להם תירוצים, קושיות, טענות. יהודים עיקרים, הדברים הם לא פשוטים, אבל הם קלים למי שרוצה לעשות. הייתי בהרצאה לפני מספר חודשים. ובהרצאה היה בן אדם שהקשיב לי ברוב קשב. כמו כולם, אני לא ידעתי מה מתחולל במוחו. אחרי שסיימתי את מה שאמרתי, פתאום הוא שואל אותי שאלה בהתרסה. אתם הכל מסבירים, אתם יכולים להסביר כל דבר, ואם יקרה ככה, אז תגיד ככה. ואם יקרה ככה, אז תגיד ככה. והתחלתי לדבר איתו כך וכך, נראה כזה חילוני של הרבה זמן. לא חילוני טרי, הרבה זמן כבר חילוני. ככה בריא, 130 קילו, מטר 80 כזה, ככה משהו. והוא מדבר ואני עונה, והוא מדבר ואני עונה, ואני מדבר והוא עונה. סגרנו את השיחה ונגמר. פתאום היהודי הזה, רבותיי, אני גומר את הרצאה ואנשים קמים לשים ציציות, מטפחות ראש. פתאום אני רואה אותו מסתכל עליי ועם נטייה להתקרב. אז אני אומר, רגע, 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 תפסיקו, מפסיקים את המוזיקה. אני קורא לו והוא עולה. לא תאמינו מה קרה. אני רוצה להראות לכם את הקטע הזה. אם יהודי כזה, אם יהודי כזה יכול להגיע למסקנה כזאת, אין יהודי שלא יכול להתקרב לבוראו. בואו תראו. כן, אז כבודו ראה עכשיו מה שראינו, נכון? לא יכולתי להגיד לו מה יהיה בסוף, אבל יכולתי להשתדל לכוון אותו לכיוון הנכון, וכמובן שזה לא רק הברכה, אלא זה הקבלה של האבא להיות מרותק שעתיים ללימוד התורה, ההכנעה לוותר על חפץ הלב והצמדות לבן שעות גורליות כאלה, וללכת לבית המדרש ללמוד, שזה קצת לא סביר בשעות כאלה לבקש מבן אדם שיתרכז בלימוד, אבל מה לעשות כשנכנעים לפני השם, יש לזה את המעלה הגדולה. זה מה שרוצה השם. כשהוא נותן איסורים, הוא אומר לבן אדם, תשמע, עד היום הלכת כמו שאתה רוצה, מעכשיו תבין, יש בעל הבית. תבין זאת, תתכופף, אני אקל מעליך. לא תתכופף. תתכופף. כמובן, שאלה שחזרו בתשובה והיו שם רבים, שקיבלו עליהם עול מצוות, זה תוספת של זכויות לאותו ילד שבגינו הם שבו בתשובה. כל זה ביחד, ברוך השם, עושה את המעשה הנפלא הזה, שהקדוש ברוך הוא מראה קידוש השם כזה גדול. עכשיו, כמוהו יש עשרות שאני מכיר, ורבים מהם תיעדנו. כמו מקרה כזה, היה צילום, ועקבנו אחרי העניין, וכמו במקרה של חיפה. אותו דבר בדיוק, זה גם כן נמצא כאן. אז יש דברים כאלה רבים, אבל צריך לדעת ללכת כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. אדם רוצה להירפא, מוסר את עצמו ביד הרופא, ושומע לעצתו כמה כדורים, כל כמה זמן. אם הוא יקפיד, יש סיכוי, לרפואה יש ידיעה עד גבול מה, לומר את דברה. כשהיא מרימה ידיים, אז בדרך כלל מגיעים אל אלה שהם אמונים יותר על התורה, ומבינים שעכשיו זה גזירת שמיים וצריך לפנות לשמיים. חבל שנזכרים בשמיים בסוף. אם היו זוכרים שיש שמיים בהתחלה, אפשר שגם לא היו מגיעים למצב כזה כלל וכלל. אבל מה לעשות?
לבן אדם יש יצר הרע, ויש חברה שלא תומכת בדרך כלל בדרך זו, וממילא הוא נופל בפחתים ומוקשים שתומנים לו. כשהוא מתעורר, פעמים זה כבר מאוחר, ופעמים יש עדיין סיכוי. אם הוא מגיע למקום הנכון ועושה את הדבר הנכון, אז הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרו, כמו שהקדוש ברוך הוא מתכוון על ידי היסורים ששולח לעורר. כשאבא נותן גערה לבן, הוא לא מתכוון לעליבו או להשפילו. הוא מתכוון לדריכו, אבל אם הוא הגיע למצב שהוא צריך לגעור בו, סימן שילד כבר הרבה זמן מסתובב מבלי להקשיב. ואם הוא צריך אפילו להשליחו החוצה, אז זה כבר כשהוא מקלקל לו את הילדים ואת הבית ואין שלווה. זה לא חפץ האב, אבל בלית ברירה לתיקון דרכיו, זה מה שנצרך. זה הפרינציפ. מי שמכיר את אבא שבשמיים יודע שאין כוונתו לתת עונש. אבל יש מקרים כמו שאומרים שהמחלה כבר, המחלה אני מתכוון הרוחנית, הגיעה לדרגות כאלה שהיא משתקפת כבר בגופו של האדם. ואז ממילא צריך לחוש מהר לשוב לאבינו שבשמיים. הבנת? הבינותי את חלקו. והחלק הנותר מהו? יש לי חברים טובים שהביאו אותי לפה היום, והם ידאגו לשאר כבר, אמן לי. הבנתי. בסדר גמור, אם יש לך תמיכה מחברים, זה נפלא. תחילת הדרך אכן קיבלתי, יש באולם הזה, אני לא חושב יש סקפטי יותר גדול ממני בנושא הזה, ולכן הגעתי לפה היום. אבל האמת היא שכפי שאתה רואה בווידאו שאתה מצלם ובכל מיני ניסים ונפלאות שקורים, אפשר לקרוא להם ניסים ונפלאות, אפשר לקרוא לזה גם בדברים אחרים. אני שואל שאלת תם, אולי שאלת טיפש, אבל השאלה נשאלת בכל זאת. מה היה קורה אם הילד הזה לא עלינו היה עובר לעולמו? גם אז היינו מוצאים תשובה מדוע זה קרה. קודם כל אני אגיד לך, לצערי הרב, 11 ילדים במחלקה שלו שבועיים אחרי זה נפטרו. לא יוצאים מהמחלה הזאת ולא בגיל הזה ולא בגודל של סרטן כזה וכבד שרוף. לא יוצאים, אי אפשר לצאת. אי אפשר, אי אפשר. אז מכל מקום לא הטבע עזה, לא הטבע עשה זאת, כיוון שהטבע לא עושה זאת. לא הרופא עשה זאת כי הוא הרים ידיים. לא נתנו לו תרופות קונבנציונליות, נתנו לו דברים שאף פעם לא נוסו וגם לא הועילו. ואף על פי כן, תוך חודש ימים, שינוי דרמטי כזה עד בריאות שלמה, ואתה מבין שילד כזה כבר עובר כל חצי שנה, בדיקה נוספת, הוא כבר עבר, הוא כבר התבגר בשנה וחצי מאז, היום הוא כבר בן 4.5. וברוך השם, אין לזה הסבר לא מדעי, לא רפואי, ואין תקדים כזה. ואם לכך אנחנו אומרים, היות ואין לזה הסבר, בוא נקרא לזה שם שמיים. או, אתה יודע מה? בוא אני אהפוך לך את הכל. בוא נעשה הפוך. בוא נגיד שכל מה שהרופאים מרפאים, זה מה שאנחנו טועים בראייתנו וחשיבתנו, זה בעצם הטעיה, והקדוש ברוך הוא רק מרפא. רק מה הוא נותן לנו אפשרות לטעות על ידי הרופאים שנחשוב שהכדור מרפא. הראיה, רבים מתים גם מהכדורים, רבים מתים מהניתוחים, רבים מתים למרות התרופות והשגחה. מה לעשות, מתים? מה עם הרופאים? אולי הם לא מרפאים בכלל, סתם דמיון. דבריך כך משתמע. לא, אני סקפטי כמוך לגבי הרופאים. אלא מה, התרגלת שרופאים מרפאים בעין זולתם, כי זה מה שהכרת בזכותך, וזה נכון. כל, אם מחנכים אותך כך, אין מה לעשות. אם היית באפריקה היום, והיה מגיע פעם ראשונה מטוס, הליקופטר, לרחבה של הכפר שלך, ואתה אחד מהילידים שצוהלים שם, הייתי משתחווה. לא רק משתחווה, היית אומר, ציפור הגיעה גדולה. ואני הייתי עומד בצד ומתעלף מצחוק. מה לעשות? והיית יכול לקרוא לעצמך סקפטי. אני לא מכיר הליקופטרים, אני מכיר ציפורים. ציפור זו ממתכת, ממתי אתה מכיר ציפור ממתכת?
אז היית אומר, לא יודע, כנראה שלא ידעתי שיש גם ציפורים ממתכת, נכון? אבל זה לא סקפטי, זה חוסר ידיעה. תבין, אדם כנראה לא מספיק בתוחלת חייו להקיף את כל הידיעות שיש בעולם. מה לעשות? לא היינו בכל הארצות, ולא חקרנו את כל בעלי החיים, אף לא מצנום. רק מה, אתה אומר לי קצת ידיעות, אני מעביר לך קצת, וככה זה עובר, איש מה שני, יותר נכון, פחות נכון, יותר מסונן, פחות מסונן, ובדרך כלל מה אני מקבל ומה לא, מה שאני מעוניין. וכיוון שאתה לא מעוניין לקבל עליך עול מצוות, זאת אומרת, ודאי שאם זה לא מוכח ב-100%, אז עדיף להיות סקפטי, לכן אתה כך. אבל האם אתה לא סקפטי לגבי אורח החיים שבו אתה חי, שהרי אין לך 100% הכרעה ובדיקה והוכחה אמפירית שכך צריך לחיות, ואף על פי כן אתה חי כך בלי לשאול שאלות, כי אבא ואמא לימדוני כך, והמורה והמורה אמרו לי כך. אתה לא חקרת אותם אם הם צודקים ולא שיקרו בדרך, או טעו או הוטעו, כך. כך החלטת. צריך להיות גם שם סקפטי. השאלות שאלנו, את התשובות לא קיבלנו מהם, ולכן גדלנו כך. נכון, אבל אפשר להשתנות כמוני. לכן אני נמצא פה היום. או, אשריך ותהיה כמוני. אני עד גיל 24 הייתי חילוני. תסיפרו לי. כן? לא בדניה בקרמל, בבן יהודה בתל אביב. אתה רואה? צפוני. ואף על פי כן, שלמדתי בבית ספר חילוני טהור, תל נורדוי, איפה שלמד חיים טופול, ואיפה שלמד מיקי ברקוביץ' ואורי זוהר, שם למדתי. ולמרות כל זאת, כשפתחתי קיצור שולחן ערוך, המילים החכמות שבתוכו הספיקו לחילוני כמוני, להבין שאני גולם. למה? כי חשבתי שאני מבין הכל ולא הבנתי כלום. אז מה שלמדתי בבית ספר למדתי, ומה שנודע לי כרגע בחנתי, ואחר כך השוויתי, והתברר שמה שלמדתי האמנתי, ובזה בחלתי כי לא ידעתי. וכשבדקתי את זה, התברר שלזה יש תימוכין וסימוכין על כל דבר, ולזה השערות, ולא יותר. ובחרתי את הדרך, פשוט מאוד, אין ברירה. אם זו האמת, עד הסוף. וברוך השם, 26 שנה, אני מקהיל קהילות ברבים, ואתה רואה אפילו בחיפה, האדומה קוראים לה. תראה כמה יהודים טובים יושבים כאן בצפיפות על המדרגות. אם תרצו לראות עוד אחד את הסרט נס של חיפה בשביל להסיר את הסקפטיות שלו עד הסוף, אני מוכן. אם תוותרו, אז פעם אחרת. רוצים או לא? רוצים. אז בבקשה, עוד כמה דקות, ואחרי זה ניתן אפשרות לשאלות ותשובות. בסדר, אני פה, מה קרה? אני לא הולך. כן, ועכשיו, לידידנו, מה שמך? אנחנו כבר חברים, נכון? אנחנו כבר היינו חברים לפני שהכרנו, ואתה אפילו לא יודע איך. איך זה? זה בגלל שאני ראיתי ושמעתי, וכשהחלטתי שאני רוצה לשמוע אותך, בגלל קודם כל כחבר, אחרי זה נעשה ונשמע. יפה מאוד. מה שמך? מה? שמי ארנון. ארנון. שמי אמנון. מישהו כבר אמר לי שאם אני כבר אומר את שמי, שאני אגיד את השם המלא, כי זה בכלל מסוכן, כי זה לא סתם ארנון, זה ארנון כץ. וארנון כץ הוא בראשי תיבות, מפני שכץ זה כהן צדק. אז לא פחות ולא יותר, יושב מולך בן למשפחת כהני צדקים. אשריך ואשריך ערכך, עוד מעט יבנה בית מקדשנו במהרה, ואתה תישא ברכה על כל ישראל. שזה יש לנו חברים טובים, והם ידאגו לשאר. ברוך השם. אז אם אנחנו נמצאים...
ארנון פה, ארנון כץ כהן צדק. יהודים יקרים, אין סקפטי יהודי שיש נשמה יהודית. אין דבר כזה. בואו נשמע כמה מילים רק שנייה. ברכת שהחיינו, ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיה וקיים יהודינו בזמן הזה. אמן! רק רגע, יש כאן יהודי יקר שהביא את ארמון לפה, איפה הוא השכן היקר? השכן היקר. בוא, הנה זה שמואל השכן, עד שנייה נשמע את ארמון, איך הוא הגיע לך לארץ. אני חושב שבגיל 50 עוד לא קל לעמוד ולראות בן אדם שידוע בתור אדם שמדבר את ליבו ולא פעם בצורה בוטה וחזקה ולא מפחד משום מעמד, אבל אני עומד ואני רואה את זה. אני לא בטוח הרעד הוא מהבושה או מהקהל. אני חושב שהרעד הוא יותר מהכובד של מה שקורה פה כרגע ומהעול שאני הולך לקחת על עצמי בגיל 50. ולו רק בגלל שלא ניסיתי, ולא בגלל שאני מאמין גדול, ולא בגלל שאני חושב שזו התשובה, אלא מפני שלא ניסיתי עוד, וניסיתי הכל, ואת זה עוד לא ניסיתי. ואולי זה תחילת הדרך הנכונה, ואולי זה גם יביא לתוצאות חדשות. את השאר, אני אשמע... אני חושב שהמילה שמח לא בדיוק תמצא את ההרגשה. שמחה זה דבר שאתה רואה כתוצאה ממשהו. אני לא מחפש שום תוצאה. אני חושב שהגיע הזמן לנסות משהו שלא ניסית. וההרגשה הכללית היא, I think this is it. אני לא יודע, אולי אחרי 15 שנה בארצות הברית בין גויים, אולי באמת זה מה שאני הייתי צריך, זוג חברים שאני מאמין שמישהו שלח אותם אליי, ולא סתם ככה מהשמיים הם נחתו עליי, אלא מישהו הוביל אותם אליי. ובגללם אני פה, ובגללם קיבלתי את מה שקיבלתי, והיום אני קיבלתי על עצמי עול שאני, אני לא יודע עוד איך לאכול את זה, זאת האמת. אני לא יודע איך לאכול את זה. אבל יש לי חברים טובים שיעזרו לי לקבל את זה ולהמשיך קדימה. הכיוון הוא כיוון נכון, אין ספק. ובעזרת השם אני שומע את עצמי אומר את זה, כי אולי באמת בעזרת השם אני אעמוד מול המצלמה שלך פעם אחרת ויהיה לי דברים אחרים לומר כשלא יהיה כל כך נסער, ואולי קשה לי תשובות קצת יותר אמיתיות. בעזרת השם. תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. אני מזמין לבמה את ארנון לעלות. כבודו יספר מאז שיצא מההרצאה מה עבר עליו. לא יודע מאיפה להתחיל, זאת האמת. ברשותכם. בסך הכל אין מילים. אני מחכה שהוא ייתן לי שם מלמעלה את השיטה איך לדבר ומה להגיד, כי אני לא בדיוק יודע מה להגיד, אבל אני אנסה. מי שמכיר אותי, ויש הרבה שמכירים אותי, יודעים שאף פעם לא היה חסר לי מילים, ובלי עין הרע פה גדול יש לי,
וגם קול גדול, שלא צריך כל כך את המיקרופון הזה, אבל תמיד במצב כזה, מאז שאני מכיר את רבי אמנון, אני לא מוצא מילים ואני לגמרי, לא יודע, כל הגובה הזה, כל הגודל הזה, והאנטנה הקטנה הזאת, והוא גומר אותי, אני לא יודע. לא התכוונתי לפגוע. אני אעשה את זה קצר, כי אני יודע שיש עוד דברים מעניינים, ואני לא הגרויס הגדילה. אבל האמת היא שבסך הכל, רבי אמנון לא אמר לכם את האמת בדבר אחד, ולא בגלל שהוא משקר חס וחלילה, פשוט הוא לא סופר את זה, כי אצלו זה חלק מהחיים מה שהוא עושה פה, ואצלי זה חדש. אני בן כמה אני? 50... לא. אני בן חודש. אני סופר את הימים, אני סופר את הימים. לגביי זה יום הולדת, מפני שאני נולדתי אמנם בחמישי לרביעי 54, אבל האמת היא שאני נולדתי ב-24 לחמישי 2004 בבית נגלר, וזה היה יום ההולדת שלי. ולמה זה יום ההולדת שלי? מפני שלמעשה אחר כך הבנתי שחוזר בתשובה הכל נמחק, והוא בעצם דף לבן לפני אלוהים. ואז אמרו לי, כשירדתי מהבמה, כל אחד תופס לי את היד, תן לי ברכה, תן לי ברכה. ואני אומר להם, אני אתן לכם ברכה? אני שלפני 4 שעות גמרתי סנדוויץ' של חזיר עם גבינה ביחד בטוסטר? אני אתן לכם ברכה? קודם כל אני מתנצל אם פגעתי במישהו, אבל רציתי להרעיד מישהו, ורציתי ממש להרעיד, ואני מקווה שהרעדתי מישהו, כי לפני חודש, קצת יותר מחודש, זה בדיוק מה שאני הייתי. אז היום אין לי הרבה הסבר חוץ מאשר עיניכם הרואות. אני לא משחק הצגות ואני לא מקבל כסף, ואני אומרת פשוט מה קורה לי. אני הייתי עובד בשבת. לגביי אין קבלת שבת. לגביי אין שבת. 7 ימים בשבוע עבודה. כסף, למה לא? אני מבקש מהקהל הזה רק להרים יד. מי שנמצא פה היום פעם ראשונה בהרצאה של אמנון יצחק, אני רוצה שתסתכל מה קורה פה. פעם ראשונה זה אומר שאתם אפילו לא יודעים מה זה מצוות, אתם רק שמעתם עליהם, אבל אתם לא עשיתם ולא ניסיתם. איך תדעו אם זה טוב או אם זה לא טוב? שמעתם מחברים, זה אמר לי ככה, זה אמר לי כך, זה היא אמרה לי כך, אבל איך אתם? איפה הדעה שלכם? מה בקשר לדעה שלכם לבד? כשישאלו אתכם מה אתם חושבים, מה אתם תגידו? הוא אמר, היא אמרה לי. ומה בקשר לדעה שלכם? מתי תקומו ותגידו, אני יודע? איך תדעו? תנסו. לא ביקשתי תחזרו בתשובה, אבל תנסו. תעשו ניסוי, כמוני. כולה ניסיתי. והיום אני רואה דברים כי פתחתי את האוזניים ופתחתי את העיניים. להיות מקשיב ושומע, זה עוזר. תנסו. ואז תראו ותהיה לכם דעה שלכם. יש לכם כבר ילדים. איך הילד אומר, אני לא אוהב תרד. איך אתה יודע? תנסה. אותו הדבר עם הדת. איך אתה יודע אם זה לא טוב? תנסה. תטעם. תטעם. ביקשתי רשות לעוד 2 דקות, כי אני רוצה לספר לכם דבר שבטח נוגע לכולנו. ואני מקווה שהשם ייתן לי את הכוח לעמוד ולא לפקוט. זה נקרא כיבוד אב ואם. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכו ימיך. אני עומד פה היום מולכם ומודיע לכם בלי בושה, סליחה תנו לי לחזור על זה, עם בושה גדולה אבל בלי פחד, שבמשך 50 שנה הייתי פושע, פושע שאין לו תקנה. כי הפושע הזה
לא ידע לכבד את אביו ואת אמו. לא רק שלא כיבד את אביו ואת אמו, אלא גם היה חוצפן עם פה גדול, שדאג לכעוס, להוכיח, ואני לא יודע את נפשי איך לחפר ואיך לחזור בי. אני לא יודע אם אפשר 50 שנה של כאב להחזיר אחורה. אבל מי שאומר לי את הדברים הכי נכונים, כמו רבי אמנון, אומר שאבא אוהב את הבן שלו, וגם אם הוא ילד רע, הוא נותן לו, אבל אוהב אותו ומקבל אותו. ואת ההוכחה הזאת קיבלתי בקבלת השבת הראשונה שעשיתי עם ההורים שלי, אחרי שלא דיברתי איתם, אחרי שלא דיברתי איתם במשך 3 חודשים תמימים. בקושי שלום, בקושי התייחסתי, 3 חודשים תמימים. רק מריבות ורק כעסים. וכשראיתם בסרט, כשרבי אמנון הראה לכם, הוא הראה לכם את הבחור שהביא אותי לפה, ששמו שמואל, שאני לא רוצה להגיד יותר מדי עליו כי הוא צנוע וענב, ואני מכבד את זה, אבל הייתי יושב אצלו, כי הוא אדם דתי, והייתי אומר לו את זה והוא זוכר. אמרתי, שמואל, אני לא מסתדר עם אמא ואבא, כואב לי, מה אני אעשה? איך אני אצא מזה? מה עושים? אני לא מצליח לדבר איתם. אני לא מצליח לגשר. והוא ניסה לעזור לי בזה שהוא אמר, השם יעזור, השם יברך, תעשה כך, תעשה כך, קבלת שבת כבר עשית? תעשה קבלת שבת. זה נראה לי כל כך זר. אדם שאפילו לא כיבד את השבת, והיה אוכל נקניק עם גבינה, מה לי ולשבת? הוא אמר, עכשיו זה אחרת. אחרי ההרצאה זה עולם חדש. אתה ילד שנולד, תתחיל מאלף. וזה מה שעשיתי. והיום השישי הראשון שהלכתי לאמא ואבא, וניסיתי לעשות קבלת שבת, אם היה לי שם מצלמה או וידאו, אתם הייתם כולכם בוכים. מפני שלא הצלחתי לברך כי הכוס רעדה לי והיין נשפך לי, לא הצלחתי לקרוא כי העיניים היו מלאות בדמעות, אני בוכה, אמא בוכה, אבא בוכה, אבל תנו לי לתת לכם את הסוף. באותו יום, שזה היה היום הראשון, אני אמרתי, מהיום עד סוף יומכם, כל יום שישי, בלי נדר, אני פה לקבלת שבת. והשבח לאל, מאז ועד היום, כל יום שישי אני איתם ועושה קבלת שבת. ואתם לא יכולים לתאר לעצמכם איך זה שאחרי כל כך הרבה שנים פתאום יש חיבוקים ונשיקות עם אמא ואבא. אני לא ידעתי שיש את הדבר הזה. ככה שכל מה שנשאר לי להגיד לכם, תנסו, פשוט תנסו, תתעמו, תתעמו. רגע, רגע, הוא ביקש 2 דקות, אני מבקש ממנו 5 דקות. אתה רק תספר ליהודים היקרים מה קרה לך כשהיית בבית חולים. הוא בא אליי למשרד לפני שבוע ימים, שבוע וחצי, והוא אומר לי, תשמע, תיגע ביד הזאת שלי, נגעתי ביד. אומר, תיגע ביד השנייה, נגעתי ביד. אומר לי, מה ההבדל? אמרתי לו, זאת חמה וזאת קרה. עדיין. הוא אומר לי, בזאת יש דופק, בזאת אין דופק. ואני משתגע, מה הוא מדבר? תשמעו מה הסיפור. אני חשבתי שזה יהיה קצר, אני רואה שאני... 5 דקות רק. 5 דקות. זה כבר לא מצחיק, זה עצוב, תאמינו לי. במוצאי שבת, התאריכים לא משנים כרגע, במוצאי שבת אני צריך לפתוח את העסק. אני רץ לפתוח את העסק שלי.
אני מתקלח, יוצא מהמקלחת, מנסה להתנגב, והמגבת נופלת לי מהיד. אני מרגיש כאב נוראי ביד שמאל, כאב ממש ממש חזק, ומי כמוכם יודע שכשמסתכלים על יד שמאל ורואים שהיא כחולה וכואבת, השלב הראשון זה ישר אוי ווי, התקפת לב. כאבים נורא נורא חזקים, עשיתי את זה קצר, הרמתי טלפון לאימא כמובן, מעניין שכשכואב מתקשרים לאימא. מעניין. תנסו, תטעמו. והקשרתי לאימא, ואימא אומרת לי, קודם כל תירגע, גש מיד לבית חולים תורן, תראה מה קורה. וזה מה שעשיתי. הגעתי לבית חולים תורן, לרופא תורן, והרופא בודק לי את היד, בודק דופק, אומר, אין לך דופק. אני אומר, מה אתה אומר? יד כחולה, אתה אומר אין דופק, יופי. הגעתי לבית חולים רמב״ם בשעה 12 בלילה עם כאבים איומים, בשעה 2:30 בבוקר, שעתיים אחרי, רצו להכניס אותי לניתוח דחוף בבית החולים. זיהו שיש לי למעשה סתימת דם מתחת לעצם של הבריח, שזה העורק הראשי שמביא דם לזרוע השמאלית. הם בדקו את זה ואמרו, אין ברירה, צריך מיד להכניס אותך לניתוח. אמרתי, לא בשום פנים ואופן, אתם רוצים בבוקר כשיהיה פה הצוות הרגיל והמנהל של המחלקה. וככה עשינו, הרזקתי מעמד עד הבוקר, אבל כדי לראות מה קורה לי, אז לקחו אותי לעשות צילום של CT, מי שיודע, זה מכשיר מאוד מסורבל וגדול, ומכניסים אותך לתוך הצינור הזה, ואתה שוכב בתוך צינור בצורה נורא מוזרה, כדי שיצלמו אותך טוב ויראו מה קורה, וזה מה שהם עשו. אני זוכר שאני נכנס לתוך הצינור הענקי הזה ולא יכול לזוז, כי שם אתה צריך לשכב במשך 10 דקות ולא לזוז ולא לדבר, והוא דואג להגיד לך את זה גם ברמקול שקט, לא לדבר, לא לזוז, לא לנשום, עכשיו לנשום, עכשיו לא לנשום, ואתה שוכב שם כמו טמבל. אבל אני זוכר כשנכנסתי לתוך הצינור הזה, שאמרתי לעצמי דבר אחד מוזר, זה היה בתחילת דרכי כחוזר בתשובה, ואמרתי לעצמי בשקט הנוראי הזה, כשאתם נכנסים לתוך החדר הזה, אמרתי, אולי הזמן עכשיו לדבר איתו. אולי הזמן עכשיו, עכשיו זה זמן טוב, שקט, אתה לבד, אין לך ברירה, אתה בתוך צינור, בוא נדבר. ודיברתי, ואני זוכר שאמרתי לו משהו בסגנון, לא זוכר את המילים בדיוק, אבל משהו בסגנון, אוקיי, עכשיו הזמן. אתה שם? אתה ישנו? בוא תראה, בוא תוכיח. אני מאמין, חזרתי בתשובה, אני שלך, אני בידיך, תעשה משהו, נראה אותך. עכשיו אני צריך אותך, לא בשום זמן אחר, עכשיו. ולא התייחסתי לזה במיוחד אחרי זה. אבל יצאתי מתוך הצינור הזה אחרי הצילום, והגעתי החוצה לתוך האולם איפה שאימא יושבת ומחכה לי, ואני אומר לאימא, אימא, תשימי את היד פה רגע. היא אומרת לי, כן, חם, היד התחממה פה. קודם היא הייתה קרה לגמרי, ופתאום היא מתחממה. ואני רואה שחוזרת לך צבע ליד, היד מתחילה לקבל צבע. עכשיו אתם תגידו, כן, סיפורי צאצקס. רגע, הרי זה מה שאני אמרתי לרבי אמנון על הניסים והנפלאות שלו. סיפורי צאצקס. סקפטי. סקפטי. והיום אני מספר לכם סיפור שקרה. אין פה הרבה חוכמות, זה סיפור שקרה. תקראו לזה צאצקס, תקראו לזה אמת, תקראו לזה קדוש ברוך הוא. לכן מה אני אומר? יצאתי החוצה ואמא אומרת, היד מתחממת. הכאבים חלפו, היא הייתה עדיין קרה, הביאו אותי חזרה למיון, במיון שלחו אותי למחלקה, ובמחלקה הלכתי לישון עד הבוקר. ובבוקר הגיע הצוות, והחליטו להכניס אותי לחדר ניתוח מיד. ואמרתי, אני לא מוכן לקבל הרדמה מלאה, ואני מבקש, תעשו הרדמה מקומית. אמרו, בבקשה, נעשה את זה. נעשה מה שנקרא, מה שצריך לעשות מהר. זה מה שהם עשו. הם פשוט חתכו ונכנסו פנימה לתוך הווריד, ונכנסו פנימה למעלה, ומשכו החוצה פקק, נכנסו למטה ומשכו עוד פקק, ואני רק שומע את הדוקטור צועק, או, זה מה שאני אוהב לראות, כי כנראה שהוא ראה זרימת דם. השלב הבא, סוגרים אותי, שמים אותי במיטה, ושולחים אותי הביתה אחרי 3 ימים. היד בסדר, הכל יופי.
ואז מגיע שלושה ימים אחרי כן, וזה היה יום, נדמה לי, ראשון, וביום ראשון הכאבים חזרו ביתר סט. ואז לא הייתה לי ברירה, וביקשתי ללכת לקבל דעה נוספת, ורצתי לאחד מהמומחים היותר גדולים בארץ לכלי דם לקבל תשובה, מה עושים? ואז הוא הסתכל בתמונות שלי, ובכל הצילומים, הוא אומר, חביבי, יש לך בעיה רצינית. יש לך פה עצם שנקראת עצם הבריח, ועצם הבריח נשברה בתאונת דרכים לפני 4 שנים פחות או יותר, והיא התאחתה לא נכון. ובגלל שהיא התאחתה לא נכון, היא לוחצת עכשיו על הווריד והאדם לא עובר. חייבים להוציא את העצם הזאת, אין הרבה ברירות, כי אי אפשר לשייף אותה, היא פשוט מאוחה לא נכון. והרגיז אותי, אבל אמרתי, אין ברירה, אתה דוקטור ואתה מבין. הוא אומר לי, קדימה, תתאשפז. אמרתי, לא כל כך מהר. והתאריך היה תאריך מאוד מיוחד. ב-25 לחודש הייתי אמור למעשה, היות ואני חוזר בתשובה, הייתי אמור לעשות מה שנקרא הכשרה למקום החדש שלי. כי פתחתי בזמנו פיצריה, והפיצריה לא הייתה בדיוק, איך אומרים, כשרה. אז צריך להכשיר את המקום. ולא רק להכשיר אותו, אלא להפוך אותו לבדץ. אז כשאתה מכשיר, אז מכשיר, אם כבר עושים, אז עד הסוף. אז הכשרנו לבדץ בית יוסף. אבל, אליה וקוצבה. למה אליה וקוצבה? כי אני צריך להיכנס לניתוח ביום ראשון, כשביום שישי בבוקר באים לעשות את ההכשרה למקום. ומי שיודע מה זה בדץ, ועוד בדץ בית יוסף, הופכים את העולם בשביל להשיג אנשים שיבואו ויעשו את העבודה. וזה לא קל. אז כשאני קבעתי זה כמו חתונה, קבעת תאריך לחתונה. וכשאתה קובע תאריך לחתונה, אתה לא אומר, טוב, סליחה, אני צריך להיכנס לניתוח. וזה מה שעשיתי. אמרתי, אני לא מתאשפז. הוא אומר לי, אדוני, אתה משחק עם החיים שלך. אמרתי, זה לא מעניין אותי. החיים שלי אצלו בידיים היום. הוא יחליט מה יקרה איתי. אני מאמין בו. אז הוא הסתכל עליי וחייך ואמר לי, נו, עוד אחד. אמרתי, כן, עוד אחד. טוב, אתה רוצה לעזוב, תעזוב, רק תחתום לי פה שהכל בסדר ושאתה חופשי. חתמתי, ויצאתי. והגעתי הביתה, עם כאבים בקושי מזיז את היד. והגעתי הביתה, והגעתי ליום שישי, ועשינו את ההכשרה, ובשבת פתחנו בעזרת השם, והייתה פתיחה חגיגית ויפה. וביום ראשון נכנסתי אליו ואמרתי, אדוני, עכשיו תחתוך מה שאתה רוצה. והתאשפזתי ביום שני, וביום שלישי בבוקר ב-8, הוא אומר, קדימה, הולכים להוריד. מה הם עושים? הם הולכים להוריד את העצם הזו, ובד בבד הם יעשו פה את התיקון שהבית חולים ההוא עשה לא בסדר. בקיצור, רופא אחד על היד הזאת, עוזר זה 2, 3 אחיות שלו זה 5, 3 רופאים להוציא את העצם הזו, שזה אורתופדים, זה 3 רופאים, עוד 5 אחיות לכל אחד. בקיצור, רבותיי, כמעט 20 איש בחדר, ולהביא 20 איש לחדר לניתוח זה לא קל, זה מסובך, אבל הוא הביא אותם. והכניס אותי לחדר ניתוח, וטמטמו אותי עם כדורים מטשטשים, ונשקפתי בחדר, ואני זוכר שקר מאוד שם, והמנורות עליי, מרחו אותי עם יוד, הכינו אותי, ואמרו לי, נו, הולכים לעשות את זה. ואני רק אומר לעצמי, טוב, אז הגיע הזמן לדבר איתו עוד פעם. ואמרתי לו, בדיוק באותם המילים שאמרתי אז, הם הולכים להרדים אותי, זה ברור לך. ואם אני הולך לישון, אני לא יודע אם אני אתעורר. אז עכשיו אני עוד פעם בידיך. אז כבר פעם אחת, הראית לי שאתה יכול לעשות משהו. אנו שנראה עוד פעם. ואז אני שומע את הדוקטור המרדים אומר, נו, מרקץ, הולכים לישון. ואני רואה את המסכה מגיעה לפה, ואני מריח ריח מוזר, ואני גמרתי. ואני מתעורר בחדר. מה עושה הדבר הראשון? ואני רואה שלא נגעו בי. עכשיו, לאט לאט, לאט לאט. עכשיו זה מתחיל להיות מעניין, הוא כמה מעניין. אני מתעורר ואימא לידי בוכה. אני אומר, אימא, מה קרה? היא לא יכולה להסביר לי, ואני מטושטש ואימא בוכה. אימא, מה קרה? הם לא עשו שום דבר. מה זאת אומרת לא עשו שום דבר? הם לא עשו כלום. טוב, מתי הדוקטור ייכנס? עוד רגע הוא ייכנס. הרגע הזה נהפך להיות 3 שעות, אבל הוא הגיע. אמרתי, דוקטור, מה עשיתם? הוא אומר, לא עשינו. ושאלתי, מה קרה? אז הוא אומר לי, בוא אני אסביר לך. לי כמנתח מקצועי, יש את השם שלי, אני מנהל מחלקת כלי דם
בבית חולים קרמל. זה פרסטיג'ה אדירה. לי אין כבוד ואין פחד, ואני לא צריך אף אחד שיגיד לי מי אני. אני יודע מי אני. אבל אם אני עשיתי טעות, אני מתנצל, ואני מבקש את סליחתך, אבל אני רוצה להסביר לך מה קרה שם. אמרתי, בבקשה תסביר לי. הוא אומר לי, תראה, אני עומד מולך, אני מחזיק סכין ביד, אתה כבר ישן כמו תינוק, כבר שמנו לך את הצינור בתוך הפה כדי שתוכל לנשום, ואני מחזיק את הסכין והולך לפתוח את היד, כשאני אומר לאורתופדים, אתם מוכנים קדימה, מוציאים את העצם. ואני מגלה ששלושה אורתופדים לא יודעים מה הם הולכים לעשות. שלושה אורתופדים מסתכלים אחד על השני ומתחילים לבלבל את המוח אחד לשני ולריב. בחדר ניתוח עם הסכין ביד. אחד אומר, אני אעשה ככה, לא, מה, אבל קבענו שעושים ככה, לא, אבל זה לא יותר טוב לעשות ככה, רגע, אבל מה דעתך שהוא מסתכל עליהם, תגיד, אתם נורמלים? הפציינט שלי פה על השולחן ואתם מתווכחים מה לעשות לו? מה קורה לכם? טוב, אנחנו לא בדיוק יודעים, אבל אתם לא יודעים? תאירו אותו, תשלחו אותו חזרה לחדר. אני יושב היום מולכם, בלי ניתוח, ועם יד עובדת, ולא עשו לי כלום, ואני לא מנסה לתלות אשמה באף אחד, אבל אתם תחליטו לבד, מה קרה פה? אז פעם אנחנו זוכרים שבמגדל בבל הוא טמטם להם את השכל. אולי זה מה שהוא עשה בחדר הזה, לקח שלושה רופאים ובלבל להם את המוח. והוציא אותי החוצה משם. איך אומר רבי אמנון? ואני מנסה לחכות אותו בצורה לא כל כך טובה. יבואו החכמים ויגידו. אין חכמים שיכולים להסביר את זה, רבותיי. אין לי הסבר לזה לבד, אלא אם כן פה הייתה יד מכוונת מלמעלה. זה כל מה שאני יכול להגיד. כן. תודה לארנון שחיזק אותנו וימשיך להתחזק הלאה. תעמור הוא כי טוב השם, אשרי הגבר יחסה בו. כן, למי שיש שאלה, בבקשה. ערב טוב. אחי כבר בן 30. הוא לא יכול להתחתן. לפני שנה הוא רצה להתחתן עם רוסיה, ואמא אמרה לו, אם אתה אוהב אותי, אני לא רוצה שלבית שלי תיסע בחורה רוסיה. אחרי הסיפור הזה אמא הייתה בבית חולים חודשיים, ואני מבקשת רב אמנון יצחק ברכה, עזרה, אני לא יודעת, שהכי התחתן לבחורה יהודיה. הוא עכשיו נפגש עם בחורה יהודיה בחודש נובמבר. אני מבקשת שהסיפור הזה נמגר בחופה, שהוא יתקשר לי בעזרת השם בעוד כמה ימים ויגיד לי, אחותי, תבוא לחופה שלי. את נשואה? כן. את אוהבת אותו? כן. את אוהבת את הקדוש ברוך הוא? כן. את חושבת שהוא אוהב אותך? כן. את מוכנה לעשות משהו בשביל הקדוש ברוך הוא? כן. את מוכנה לשים כיסוי ראש עלייך? כן. בבקשה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רגע, מה השם של אחיך?
אבל יש שאלה קודם. יש לו שם רוסי שכתוב בפספורט, ויש שם יהודי שנתנה לו סבתא. איזה שם צריך? תגידי שם של סבתא. פסח. פסח בן? שושן פורים. שושן פורים? כן. השם יזכה אותו בעזרת השם יתברך להתחתן עם יהודייה מהרה ולבנות בית נאמן בישראל מהרה. תן לו בכחול, בכחול. מאז שאני מכיר את עצמי, ערב טוב קודם לכולם, מאז שאני מכיר את עצמי כל הזמן, דיברנו שהמשיח עומד לבוא. ובתקופה האחרונה, בחודשים האחרונים, אומרים, אוטוטו צריך להגיע. לפני שבועות התפרסם בעיתון למשפחה מאמר של הגאון רבי אליהו מרדכי על שעון המשיח, ששם מספר שקיבל שעון לא עובד מערב בבסלי כשהשעה הייתה בו שעה שש. ובמשך כל השנים השעון הזה היה מוסתר, הוא לא הראה אותו לאף אחד. ולפני כמה שבועות בדק את השעון וראה שהשעה היא דקה ל-12. ואמר לו, ברגע שהשעה תהיה 12, יבוא המשיח. עכשיו, מה הדבר הזה ומה המושג הזה דקה ל-12? זה צריך לשאול שען. לא מדובר בשען, השעון הוא לא עובד בכלל. שעון שעובד על מנגנון, לא בטריות. יכול להיות שהשעון היה הפוך ושש, כשהופכים אותו נהיה 12. לא. לא? לא. אתה ראית את השעון? אני גם דיברתי עם העורך של אותו עיתון. שראה את השעון? לא. שכתב על השעון. שאמר שזה דבריו של הרב אליהו מרדכי. דיברתי עם הבן של הרב מרדכי ומאמת את הדבר הזה. שמה? שקיבל את השעון הרב מרדכי מבבא סאלי לפני מותו. אבל זה שעון עם זכוכית? זה צריך לבדוק, אני לא ראיתי אותו. אם זה בלי זכוכית יכול להיות שזז המחוג. אז מה אתה אומר על ביאת המשיח, צדקנו? אני אומר שהוא יבוא מתי שהוא יבוא. זה בלי ספק. אם אני אגיד לך אוטוטו, תגיד לי... אוטוטו זה זמן בלתי מוגבל. אתה יודע מה מדהים? אני מסתכל על השעון שלי עכשיו, 4:00 ל-12. אז עוד מעט יגיע. כן, עוד שאלה בבקשה. רציתי לשאול אותך שאלה, לאדם הראשון הייתה אישה חווה. אדם וחווה התחתנו, יצאו קין והבל. הרי קין רצח את הבל, ומזה אנחנו מבינים שאנחנו צאצאים שלו בסך הכל, שכל בני האדם הם צאצאים של חוטא. רציתי לשאול מה דעתך בנושא. מה, צאצאים של חוטא? קין היה רוצח. שמעתי, אז מה? נו, אז מה, אנחנו בני האדם, כל בני האדם, יהודים, לא יהודים. כן. אנחנו צאצאים של אדם שהוא רוצח? בדיוק נכון לו. איך יכול להיות? פשוט מאוד, אדם הראשון וחווה, הביאו עוד בן שקראו לו שט. שט? כן, וממנו הושתת העולם, ואנחנו מזרעו של שט. מי, היהודים והלא יהודים? בדיוק. כל בני האדם? רוב בני האדם, חלק קטן מקין, רוצחים. ויש סיכוי שהחלק הקטן הזה של כאן שהם רוצחים עבר לחלק מעם ישראל, או שאין מצב כזה? צריך בדיקת די.אן.איי. תודה. כן, עוד שאלה. שלום. השם שלי ראובן. אני עליתי מקנדה לפני שבועיים.
לא, שנתיים. אני לא יכול לדבר עברית כל כך טוב. אני עשיתי תשובה לפני 11 שנים, ואני והמשפחה עושים תשובה. עכשיו אני, לפני 10 שנים אני קיבלתי תרשת נפוצה, ועכשיו אני 39 שנים, ואני רוצה להתחתן, אבל אני לא יכול, אולי אני לא יכול, הבחורות, הם אומרים שבגלל שיש לי תרשת נפוצה, אני לא יכול, בכלל אני לא יודע מה שקורה לך. אז עכשיו אני עושה עוד תשובה, אני לובש כיפה, ציצית, אני לומד תורה כל יום בישיבה, ואני עליתי לארץ ישראל, אבל עכשיו אני לא יכול מה לעשות. אם עוד יכול לעשות, אפשר, אני יכול, אני כמה רוצה. כמה אתה לומד וכמה אתה עובד? אני לא עובד, אני רק לומד. יש לך מספיק כסף לחיות? ברוך השם. Oh, זה חשוב. כמה שעות אתה לומד? שמונה, בערך שעות ביום. שמונה שעות ביום? כן. אתה יכול בעזרת השם יתברך ללמוד, קשה אני אגיד לך, קשה או קל? קשה גם. מה? לבקש ממך בקשה קשה אני יכול, או אתה רוצה בקשה קלה? לא. מה שצריך. מה שצריך. ארבע שעות ללמוד מתוך הזמן בתענית דיבור. תענית דיבור. וואו. בסדר. אתה לומד, לא מדבר שום דבר, רק תורה. אוקיי, בסדר. תורה מותר לדבר. בסדר. אבל לא דברים אחרים. בסדר. אבל יש לי עוד שאלה. רגע, קודם ניתן לך ברכה. מה השם שלך ושם האמא? ראובן בן סימה. ראובן בן סימה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לבריאות שלמה ואיתנה. וירפא אותך ברפואה שלמה, בכל האיברים והגידים, ובפרט בדפנות של הגידים והברידים, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראש של ערפאת. רגע, היה לו עוד שאלה, מה הוא רצה עוד? עוד שאלה, יש לי שתי אחיות, והם לא לא התחתנו. כן. ואחד גרה בארץ ישראל, ואחד גם עדיין בטורונטו. ועכשיו אני לא יכול לדבר, הם מסתכלים אליי, והם אומרים, אתה לא מתחתן, אתה לא מתורה, אתה עושה, מה אני מדבר? אני לא יכול לדבר כלום. אני לא מתחתן. עכשיו אין לך בעיה, אתה לא מדבר עוד ארבע שעות. אל תפחד, אתה לא צריך להסביר כלום. בעזרת השם, תתחתן. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. זה מבקר הבן של אחותי סימה. ובעקבות מה
מתחולל אצלהם במשפחה, זה מאוד כואב לי. אחותי הגדולה, הבחורה ובעלה, הם חזרו בתשובה עוד בהיותם בקנדה, וזו הסיבה שגם עלו לארץ. ודבר מוזר, שמאז שהם התחזקו וחזרו בתשובה וחיים את החיים על פי ההלכה, הילדים שלהם פשוט חלו במחלות שאין אף אדם בעולמנו זה יכול לפתור להם את הבעיה. אחותו בקנדה, היא לא יכולה להגיע להנה, היא חולה בנפשה בצורה קשה מאוד. האבא הוא חרדי, ניסה לעשות הכל כדי לעלות לארצה, הוא לא מצליח, והם פשוט, אחותי ובעלה, יושבים ומתענים לראות את הילדים שלהם, מאז שהם התחילו לחזור בתשובה, שהילדים שלהם פשוט חולים ולא רואים להם שום עתיד. הם סובלים נורא, לא מקבלים נחת על עצמם. אני מבקש לקבל על עצמי למען רפואה ובריאות שלהם לכל עם ישראל, לפעם הראשונה לקבל על עצמי ברכה שחיינו על ציצית, ולהמשיך בדרכי באמונה שלמה למענם ולמען רפואת כל חולי ישראל. אמן. בבקשה, תן לו. גם. למי יש שאלה? לא ברכה ולא שאלה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שחיינו והתקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אני רק רוצה להגיד שחלקו פה חינוך יהודי ברשת גני אוהל משה ובית חביב. מי שירצה לרשום ילדים לתלמודי תורה יוכל פה לרשם, וגם לסמינרים של ערכים מי שירצה יוכל לרשם. כן, למי יש שאלה? הנה פה עם ה... מטפחת ירוקה כאן, תן לה. ערב טוב, תודה כבוד הרב, יש לי הזדמנות. אני מקווה שאני לא אגיד לשון הרע. אבא שלי יהודי, אבל הוא לא שומע שום דבר. הוא בן אדם טוב. אבל הוא יהודי בארץ ישראל. היו כמה ניסים ושהוא נשאר בחיים. והוא לא רואה את זה. ואני חושבת, זה אחת הסיבות שהוא נשאר בחיים. אז כאילו, הוא היה אמור לחזור בתשובה. ובמקום זה, אני התגיירתי ברוך השם. עכשיו אני יהודיה. ואני יודעת ש... אני לא מתעלפת כמו שיש מסירות נפש בניסיונות שלי להחזיר אותו בתשובה, אבל הוא כזה, אדם כזה, אתה, כדי לשכנע אותו, אתה קודם כל תלמד רוסית, ואחרי זה תבוא אליו עם אליהו הנביא, ואחרי זה תצאו ותבינו שבכלל אין מה לעשות איתו. ואני לא יודעת, אני יודעת שצריכים להיות אנשים שיחזרו בתשובה רק עם ביאת המשיח, אבל אולי יש משהו שאני יכולה לעשות כדי להחזיר אותו, וכי בו תלוי התייחדות בעצם של המשפחה שלנו, שנהיה כולנו ביחד מיושבים בשבתות, ובעזרת השם אולי אמא שלי תתגייר והוא יחזור בתשובה, וגם אחותי אולי תתגייר עם בעלה. וזה לא משהו שרחוק, ואני לא יודעת, אולי תתן לי ברכה או... כוח, הוא פה בישראל, איפה? כן.
בחיפה, 3 דקות ממני. אבל הוא מסתכל לרוסיה עדיין, ואני רואה שארץ, הוא רוצה להכיר אותו כל הזמן, כי לא מקיים מצוות. הבנתי. יש, הוא מבין עברית או רק רוסית? רוסית, בוא נגיד, עברית קשה. יש לנו קלטות בווידאו שהן תרגום ברוסית. אבל הוא לא הסתכל אפילו. אבל זה לוג'יקלי. זה דברים שכליים, שאם הוא יראה אותם, יכול להיות שהוא ישתכנע. הוא אומר ככה, בן אדם חכם כזה עם השכלה, הוא ככה מנדנד עם הראש שלו, וכשהוא יוצא אומר, איך בן אדם כזה עם השכלה, הוא עוד פרופסור, הוא רופא מאמין בדברים כאלו? אני לא יודעת. הוא צודק. הוא צודק, כן. אבל הוא צריך לראות קלטות בשביל להבין שהוא טועה. כרגע הוא צודק. זה מה שהוא יודע. כשהוא יראה את הקלטות, הוא יבין שהוא טועה. אבל אני אגיד לך, את תתני לו את הקלטות, ותגידי לו שיש אחד מבלבל לכולם את המוח. משגע אותם, עובד עליהם. תגיד לי מה התשובות שאני אגיד לו. הוא משגע את כולם. תסתכל בזה ותן לי את התשובות, מה להגיד לו. למה אני הלכתי להרצאה שלו, הוא שגע את כולם, הוא יפנית אותם. מתי שהוא רצה הם צחקו, מתי שהוא רצה הם בחרו, מה זה? אם הוא יסתכל, הרי הוא חכם, הוא צודק, אז הוא ירצה לראות לך כמה הוא מבין. אולי הוא יתפתה לראות, ואחרי זה הוא יתפס כמו ארנון. בסדר, בעזרת השם. תודה רבה. תיקח ממנה את הטלפון ותשלח להם, בסדר, דוד? כן. יש לי 3 ילדים. כן. וילד גדול למד בבית ספר דתי, ואחרי זה הוא לא רוצה לעשות כלום מה שצריכים לעשות יהודים. כי הוא אמר שאם יהודים דתיים עשו שקר ולא אמת, אז הוא לא רוצה להיות כמוכם. איך לדבר לו שזה לא דתיים, שזה רק בגדים דתיים, לא דתיים בלב. איך לדבר זה לילד? צריך להגיד לו. ואיך לעזור להם לחזור תשובה? צריך להגיד לו. אם חילונים אמרו שקרים, אני לא רוצה להיות חילוני. יש גם כמה חילונים שאמרו שקרים, נכון? זה הוא מבן, אבל הוא אמר שהם חילונים, הם שקרים צריכים להיות. שקרנים זה טוב. שקרנים... לא, כי הם... אבל הוא ברח מהשקרנים הדתיים. אבל אם הם דתיים, והם יודעו שיש השם, והוא עושה הכל לכל בן אדם מה שהוא צריך לקבל. כן. אין הם יכולים לעשות דברים רעים. אז קודם כל, כמו שאמרת לו, זה נכון, הבגדים לא קובעים מי הבן אדם. אבל מה לעשות? ככה זה העולם, ולא צריך ללמוד ממי שלא בסדר. אבל איך לעזור לילדים לעשות תשובה? לא הבנת, השאלה הזאת לא גרמה לו לא להיות דתי. הוא רוצה לצאת החוצה, להסתובב עם בנות, לטייל, לעשות חיים. והשאלות זה רק תירוצים, למה אני לא דתי? זה לא שאלה אמיתית, זה רק תירוצים. וכרגע הוא רוצה לעשות את החיים כמו שהוא רוצה, וזהו. אם תוכלי להביא לו קלטות שיראה לא על ידך, על ידי אחרים, או חברים שלא יראו לו, אולי הוא יתפס, או שתשלחי אותו לבית מלון בחינם, ארגון ערכים עושה סמינר, את לא תזמיני אותו לשם, הם יזמינו אותו, את תשלמי להם והם יזמינו אותו בחינם, בית מלון בחינם, אז הוא ילך לבית מלון לעשות כיף, ללכת לבריכה, לשחק פינג פונג, טניס, ובין זה לזה הוא ישמע הרצאה או 2, ושם הם יטפלו בו. תודה. כן. לכבוד הרב, אני כבר 4 שנים סובל משריפות בשני רגליים ועצירות נורא. אני הייתי אצל הרבה פרופסורים והרבה רופאים, וכל מה שהם עושים לי לא עוזר לי כלום. אני מבקש איתך, מה אני צריך לעשות? אני יכול לבקש ממך משהו קשה? כן. משהו קשה? כן. ומשהו קל גם.
משהו קשה ומשהו קל. טוב, תודה. רגע. משהו קל. כן. ציצית מוכן לשים? יש לי. זה קל מאוד. יש לי. עכשיו יש לי משהו קשה. אתה מוכן לגדל זקן? כן, כן. בזכות הזקן, שהוא רחמים, יש לו צינורות שפע, בעזרת השם שיעזור לך, בשביל שתרפא ברפואה שלמה. מה השם שלך ושם האמא? שם שלי ניסים ואמא הלה. ניסים בן הלה. השם ירפא אותך ברפואה שלמה בכל עבריך וגידיך ובפרט ברגליך מהרה. תודה. תודה רבה. שרות רבות. כן. כבוד הרב, אני חליתי בגידול. לפני שלושה חודשים, ואני רוצה ברכה. אני רוצה ברכה, כבוד הרב. מה אתה לומד היום? אתה לומד משהו? כן. כמה אתה לומד? חצי יום. חצי יום? כן. אתה יכול ללמוד שעתיים בתענית דיבור? כן. יכול. רק שנייה. יש לך אחים, אחיות? יש לי. כולם דתיים? אחד לא דתי. איפה הוא פה? לא. לא פה. אתה חושב שהוא יסכים לחזור בתשובה? לא חושב. לא חושב. לא חושב. ההורים שלך דתיים? כן. מישהו מהמשפחה שלך פה? כן. מי? כולם. מי? כמעט כולם. כל המשפחה פה? רק שנייה. מי זה האמא? את האמא? זה האבא? אבא, רק רגע. רק רגע. אתה לומד תורה? אבא, אתה לומד תורה? כמה אתה לומד ביום? שעתיים תורה? אתה לומד בית כנסת או לבד? בית כנסת. אתה מוכן ללמוד עוד שעה אחת בבוקר? מוכן? מוכן. האמא, מוכנה לקבל שבת חצי שעה לפני הזמן? מוכנה. מי עוד יש פה? רק רגע. את אשתו? כל הערב הזה. לרפואתך? אז רק רגע, רק רגע. את מוכנה ללמוד חצי שעה מוסר כל יום? חצי שעה מוסר. מוכנה. מי עוד מוכן לרפואתו, לקבל על עצמו? כן, מה אתה מוכן? תהילים, ומה אתה? מה אתה שם שהרמת את היד? נו, תגיד. שעה אתה מוכן ללמוד תורה? לא, להוסיף שעה. מוכן. מה אתה? משניות לרפואתו, ואתה? כל התהילים שבת לרפואתו, כן? ואתה? מקרא ותהילים לרפואתו, כן? משניות לרפואתו. תהילים לרפואתו, אתה? 10 מזמורים תהילים, ואת? תהילים, לא, את? את? 2 הלכות לשון הרע כל יום. 2 הלכות. תוסיפי עוד 2, ואת? מה את עושה היום? קורה, לומדת, מתפללת? 3 תפילות את מתפללת? 3. עוד אחת, ערבית. אוקיי, הלאה. ואת? תהילים. ואת? תהילים ושחרית. ואת? תהילים ושבת. ואת? תהילים, אשרייך. ואת? שיר השירים לרפואתו. ואת? שיר השירים, אשריך ושם, כן? לשון הרע, יפה מאוד, ואת? תהילים, חזק וברוך, ואתה? תהילים, ואתה?
חצי שעה מוסר כל יום. כן, ואתה? לשון הרע, הלאה? תהילים, ואתה קטנצ'יק מתוק? חצי שעה ביום מה? לימוד תורה, אשריך, ואתה? תענית דיבור, חזק וברוך. ואת? מנחה? אשרייך לחיי העולם הבא. ואתה? אתה אחיו, מה אתה לוקח? אתה לומד תורה כמה שעות? בכולל, שעתיים תענית דיבור. בעזרת השם. מי עוד אתה? תהילים, חזק וברוך ואת? תהילים. גם צדקה, אשריך ואת? כן, את? שתי הלכות לשון הרע, אתה? ערבית, ואתה? שעה לימוד, אשריך ואתה? שיעור לילדים, חזק וברוך ואתם? תהילים לחודש, אשריכם. ואת? לא, ערבית. כן? תהילים בית כנסת? צדקה לבית כנסת, חזק וברוך ואת? תפילת מנחה ואת? חזק וברוך. ואת? רגע, כן, מאז שמורדכי חלה, כן? הוא עזר לי בדבר מסוים בקריה, שכל הקריה שלנו לזכותו יעשה הכל. מאז אני לא לובשת מכנסיים, הולכת כל יום שבת, תהילים ושחרית בזכותו, שהשם יבריא אותו. אמן. אני עושה זאת, ומה שעוד תטיל עליי, רק שיבריא, בעזרת השם אני אבצע. תהילים והשחרית אני מתפללת, וזה מה שהתכוונתי. עוד מה שתציע לי? מנחה בערבית. בעזרת השם, הכנסת אורחים, חזק וברוך ואתה? חזק וברוך ואתה? פרקי תהילים, רגע, עכשיו בואו נעשה מעשים גדולים שיהפכו את הגזרה לטובה. מי רוצה לשים ציצית לרפואתו ומי רוצה כיסוי ראש לרפואתו? בעזרת השם, יהיה בריא ושלם. אנחנו מאמין בני מאמין, אנחנו מאמין בני מאמין, ואין לנו מאמין להי שואל. לשון הרע שירים את היד. הנה בעזרת השם ברך לרפואתו. מה השם? מה השם שלו? רגע, רגע. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב. מרדכי פתחיה בן דינה, השם ירפאהו ברפואה שלמה מהרה, לכל איבריו וגידיו בריאות איתנה, וישועה קרובה, בזכות כל המצוות של כולם, אמן. הנה הבן שלו מקבל עליו גם את שתי הלכות לרפואת אבא, נזכה למצוות. השם יברך ברפואה שלמה את כל החולים, כל הצריכים, כל הנזקקים, כל אלה שצריכים זיווג מהרה, כל אלה שצריכים בריאות מהרה, כל מי שצריך פרנסה טובה מהרה, לידה קלה מהרה, הצלחה וסייעתא דשמיא. ברוכים תהיו לשם, לילה טוב לכולם. חזקו ומצאו, כיסוי ראש, יש עוד? תיתן לה כיסוי ראש. מי שרוצה לתרום צדקה לארגון שופר לזיכוי הרבים, הוראת קבע, לרפואתו, יוכל למלא פה הוראת קבע. תן להם הוראת קבע למי שרוצה. שיהיה לכם ברכה והצלחה. עושים עול מלכות שמיים. שמה ישראל, אדוני אלוהינו.
אדומה.